תחזרו אחריי, ריבונו של עולם, חטאתי, אביתי, פשעתי, והריני מתחרט חרטה גמורה, והריני מקבל עליי, בעזרת השם יתברך, מצוות עשה, שלט ישועה, כמו שכתוב בתורה, ושבת עד אדוני אלוהיך, ושמעת בקולו. אני אגיד פסוק בסוף תענו אמן. וינאם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו אמן. וינאם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו אמן. אנו ליה וליה עינינו, הכל לחי העולמים אמן. בעזרת השם יתברך, יהי רצון שכל מה שנאמר יהיה לישועת בעלי הבית שנשמור עליכם, בפרט אלירן לוי היקר, בן אימא? קרין. קרין. נשדה ימלא כל משאלות לבך לטובה. אמן. נזכה לחיים טובים, בשורות טובות. אלו נשמת עד ירמל. בשורות טובות, ולהבדיל. איך? זה עוד לא, זה בסייעתא דשמיא. יאללה, בקרוב ממש יהי רצון מלפניך. השנה יחגג על החתונה שלו. יהי רצון מלפניך, אדוני, אלוהינו ורבותינו, שיתמלא ברחמים על אלירן לוי בן קרין. אל שדי יתמלא עליו ברחמים, יגזור עליו אישה טובה. אמן. יגזור עליו אישה טובה. אמן. בית טוב, זרע של קיימא, פרנסה טובה, חיים טובים, תשובה שלמה, סייעתא דשמיא גדולה. אתה שלום, ביתך שלום, כל השלך שלום, בכלל כל הקהל הקדוש הזה, אמן ואמן, כן יעצור. בידו אמן. אמן. הרב, נשמע אדיר מאיר בן גאולה. אדיר מאיר, להבדיל אילו נשמע את כל מתי עמו ישראל, בפרט ובמיוחד אדיר מאיר בן גאולה. ירון? ירון אהרון בן כוכבה. נשמתם עדן צורה בצורה חיים, רוח אדוני תניחה בגן עדן. הם בכל בני ישראל השבורים מהם בכלל הרחמים וצליחות ונרצום אלו ברבים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אז ככה, בעזרת השם יתברך, אחים יקרים, הנושא שלנו, של השיעור, זה איך לזכות להיות מאושר. איך באמת? הרי כולם רוצים נשימות, כולם רוצים להיות מאושר באלף. כי יש הרבה אנשים עשירים בעין ואין להם מאושר באמת. יש להם רדיפה כל החיים, יש להם התמודדויות וניסיונות פצצות, אז יש לו ארגזים. אבל מה זה שווה? אין לו חיים. אין לו חיים. יש לו הרבה צרות, לא עלינו, לא עליכם. איך להיות מאושר באמת באלף, ואושר באלף הוא שווה מיליארדים. כולם מבקשים פרנסה, אבל לא יודעים שצריך להתפלל גם לאושר, שנהיה מאושרים. בעזרת השם שלא נהיה חולים, ולא בתי סוהר, ולא מלחמות, ולא אסונות, ולא צרות. השתבח שמו בורא עולם. לזכות באמת להיות מאושר. אז כתוב, חז"ל אמרו, איזה הוא העשיר? שמח בחלקו. להיות שמח בחלקו זה עבודה. לא כל אחד יודע להיות שמח בחלקו. אבל נסביר קודם כל מה מביא לעצבות, מה מביא לצרות, מה מביא לבעיות. כי יש דברים שהם סוגרים את המזל של האדם, וחס ושלום מביאים לאדם כל מיני תקלות, שגם כשהוא מנסה לטפס ולצאת, הוא נשאר למטה. אז צריך לדעת דבר ראשון. הקדוש ברוך הוא אמר בתורה הקדושה, אם בחוקותיי תלך ובעת מצוותיי תשמרו, נתתי, גידלתי, רוממתי, הכל אני אתן לכם. אם בחוקותיי תלכו, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה, את החיים ואת המוות, את הטוב ואת הרע. ואומר השם יתברך, ברכת בחיים. זאת אומרת, יש טוב אמיתי, טוב נצחי, שזה הסוד של הנשמה של היהודי בעולם הזה. מישהו גוי, אז העולם הזה נברא בשבילו. העולם הזה לגויים. לך, איך אמר לי מישהו, אומר לי, אני יושב הרב באלת, באיזה סוויטה, תראה הרב, דפק איזה תמונה, צילם שם איזה תיק חצי מיליון,
מצלם לי את הרכב שלו, מרצדס, S500 חדשה בניילון, רולקס ביד עם יהלומים. הוא אומר לי, הרב, אני אגיד לך את האמת, אני שומע את הדרשות שלך, אני בוכה. השם עדי בשמיים בורא עולם, אין לו שמחה. עצוב, אין לו שמחה. ולכאורה בכל החומר, יש לו הכל. אבל את מה שצריך באמת, את הלב, אין. מת, מרגיש מת. למה? כי זה עבירות. ואתם מדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. אם אתה תהיה דבק בבורא עולם, תביא לי את בורא עולם, רוצה להידבק בו. תביא לי אותו, רוצה להתחבק איתו. אז זה התפילין. תחבק עם בורא עולם, זה התפילין, אח שלי יקר. זה השכפ"ץ, ציצית, תלית קטן. זה הצדקה, זה לימוד התורה, זה עוד שיעור. זה התארת המשפחה. יש לך מישהי, אתה ברוך השם הולך איתה בדרך טובה, שים טבעת. הלכתי לבית קדוש, פעם פה, פעם שם, פעם זה, לא טוב. הרבה נשים, הרבה קשבים, אמרו חז"ל. זה הנידה, זה עבור זרע בטלה, זה עבירות קשות. ואז אדם רוצה להצליח. אבל לא מבין שהוא חוסם לעצמו את הנשמה שלו. הכל בשורש. אם בשורש חסום, לא יעזור כלום. אין פירות, אין עלים, אין פרחים, אין כלום, יש ענפים, עץ יבש. למה? כי למטה בשורש, סגור. אין חיים. זה מה שאדם עושה. מביא על עצמו צרות, נכשל בעבירות קשות, חילולי שבת. מה זה להדליק סיגר בשבת? בואו נעמיק רגע דוגמה קטנה. אומר לבן אדם, אח שלי, אתה שומר שבת? אומר לך, לא, אבל תשמע, וואלה, בעזרת השם, בעזרת השם. מה בעזרת השם, ככה וככה? מה בעזרת השם? שיהיה כבר בעזרתך, אתה לא הולך לרגליים, מה בעזרת השם? אתה נכה? חס ושלום. ברוך השם, אתה בריא, לא שנכה צריך לחלל שבת. אתה בריא, בורא עולם נתן לך מתנות, נתן לך הכל. למה לא תשמור שבת? יום אחד לאלוקים. כל השבוע אתה הופך עולמות. יום אחד לאלוקים. אומר רבי שמעון בר יוחאי, תקשיבו ותקשיבו טוב, אבא רבי שמעון בר יוחאי, מאן דנתיר שבת, נתיר אורייתא כולה. מי ששומר את השבת, הוא שומר את כל התורה כולה. אנשים מתקשרים אליי, אומר לי, הרב, אני רוצה לעשות תיקון לגויה. גויה זה פצצות, באמת, סוגר את המזל של האדם. היא תביא את הבן אדם על לפת לחם, על לפת לחם. מבינים מה זה גויה? גויה זה קטלני. מסתלבטים, זה, בוא נעשה טלפון, נביא, זה, בלילה אחד אתה חוסם 70 שנה. בלילה אחד אתה חוסם את כל החיים. כמה חבל, כמה בכי, כמה בתי סוהר, כמה כספים נשפכים, כמה דם, כמה זרע, כמה בעסה, כמה דמעות. זה על אותו 5 דקות, 10 דקות האלו של הקליפה של הנחש הזה שנכנס לבית, שקוראים לו גויה, אני אראה טוב, אני אראה טוב וכו'. אתה מנפץ את הנשמה שלך. אומר הזוהר הקדוש, זה כמו לקחת אמנור הפלורוס, לזרוק אותה באוויר, תוריד. זה אתה, אח שלי. זה אתה, תראה איך היא מתפזרת. תראה את הנשמה איך היא מתפזרת. זה מה שקורה לאדם. אם אדם באותו רגע היה רואה מה קורה לו, אני אומר לכם נאמנה. בלי להגזים, הוא דופק לעצמו כדור בראש. אם הוא יודע את המציאות, מה קרה אחרי הגויה, הוא דופק לעצמו כדור בראש. ברוך השם שבורא עולם לא מראה לנו את זה. כדי שאדם לא יפול ליוש, שאדם לא יפול לדיכאון, שיוכל להמשיך לאכול, יוכל לישון, לתפקד. כי אם לא הולך כמו איזה ילד ברחובות, ביער, שאיבד את ההורים שלו וצועק אבא, אבא, ובוכה, בוכה, בוכה, אבא, אמא, אבא, אמא. והחיות רעות רוצים לקרוע אותו. זה המלאכים המשחיתים, מלאכי חבלה שהוא ברא. זה האמת, אחים יקרים. ישבתי 10 שנים בתי סוהר. אתם יודעים כמה סיאנסים בחורים עשו בחדר? 10 שנים. זה הרבה זמן. נשמע בקטנה. אלא מעביר אותה, לא מעביר ולא כלום, אנשים ידי מדינה, רבים יהיה את מדינה. רבים יהיה את מדינה לא להישאר בבית סוהר. 10 שנים, והוא רחום מכפר עוון, זה מיני מאסר עולם. מיני. עוד נר חנוכה, עוד מצה, עוד מצה, עוד נר חנוכה, לא נגמר. חורף קיץ, אותם סוהרים, אותם זה גיהנם, כף הקלע. לא שווה כלום, אין מחיר לחופש. אין מחיר לחופש. רצים על הכל, ובסוף מה רוצים? חפש, לא רצה כלום. צא לישון על המדרכה הרב. רק תוציא אותי, מתקשרים אליי בחורים, בא להם למות, אוכלים את הקירות. אתם לא רואים כבר, זהו, כמעט בחוץ, זה נגמר הפשע, נגמר הכל. למה? נגמר מזמן. נגמר מזמן, למה? כולם כבר זה. נעצרים 10, 8 רוצים להתפוצץ. 8. 8.
רגיל קצת 9:30. אין, נגמר הכל, פירקו את הכל. למה? כי אין בחורים, נגמר, אין כלום, שום דבר. אף אחד לא רוצה להיגמר בבית סוהר. אף אחד לא רוצה, די, אין לי זה, שני זיהוי, קח מיליון, תזרק באיזה מדינה, פוצץ על כל העולם. גם בחורים לא דואגים גם. עזוב שמפקירים, הם מביאים את הבן אדם גם. אורגינל, אין חיים, זהו נגמר הפשע, הפשע זה נגמר. אין פשע. אתה רוצה להיות מאושר? רק עסקים. עסקים טובים, בריאים, יהיה פרנסה טובה, יהיה לך ברכה, אתה תצליח. זהו, דהוי, שאוהב את כולם, מכבד את כולם, נגמר הסיפור. אין לי עניין לבוא על אף אחד. שופך דם האדם באדם? דמו ישפך. מידה כנגד מידה. החבר הכי טוב שלי בחיים שלי נרצח, קיבל 6 כדור בראש. 6 כדורים בראש. הרוצח שלו קיבל 9 כדורים בראש. ואנחנו רואים את כולם, כל מי שלחץ, לחצו. ומי שעדיין עוד לא לחצו, חברו שהוא נלחץ. נלחצו, זה רק שאלה של זמן. ברור. רק שאלה של זמן, כי האדם הזה צועק. דמי אחיך זועקים אליי מן האדמה. וזה רק שאלה של זמן. עשה צדקות, זה אז עומד לו, צדקת עצים ממוות. כמה יעמוד? כמה יעמוד? לכן אדם יברח מהפינות האלו, בפרט שאנחנו אנשים שאדם זורם לנו בגוף. ובשנייה אדם הולך ועושה טעות של החיים. ומצטער עליה גם כל החיים. כי זה לא לנו. זה לא לנו. לא לנו, אדוני, לא לנו. כי לשמחת אין גבות, ריבונו של עולם. צריך להתפלל על זה בתפילת 18. ריבונו של עולם, תציל אותי שאני לא ארצח ולא ארצח. תציל אותי בתי סוהר, תציל אותי מהלוואה בריבית, תציל אותי מהגויות, מהזונות, בחירה מכותכם, תציל אותי מהפלות, שלא בחורה תתעבר ואז תגיד ללכי תעשי הפלה, כי אתה בבעיה רצינית. אין דבר כזה בעולם, אתה יודע מה זה הפלה? הפלה זה חיים שבורא עולם מוריד לעולם. ומי שרוצח תינוק, הוא בבעיה רצינית מאוד. מי שרצח בחוץ, מלחמות, עניינים, זה הרבה יותר קל מלרצוח תינוק. הכל חמור, כמובן. הכל חמור. אבל לבוא על הבן שלך, על תינוק שעוד לא נשם את האוויר בחוץ. זה לא תינוקות של בית רבן שלא חטאו. עוד לא יצא, עוד לא נשם את הזוהמה של בחוץ. למה זה לרצוח תינוק? מאמין, אתה שומע החיים שלי, אני בהיריון. שמיעים כפר, הלא מתאים, הלא מתאים, זה לכי תפילי. מה זה לכי תפילי? מה זה לכי תפילי? זה רצח. ויש תיקון. על הכל יש תיקון. לא פשוט, אבל יש תיקון. וחייב לעשות את התיקון הזה. אם לא כל החיים שלך אתה תלך, ואתה סגור. מה שלא תעשה אתה בכלוף. ראית תוקי? אותו הדבר בדיוק. מה שלא תפרפר בעסקים, וחמש טלפונים, לא שתי טלפונים. ושלח הודעות בעסקים וריצות ועניינים, ואתה שותף פה ושותף שם, אין ברכה. ברכת אדוני היא תעשיר. ברכת אדוני היא תעשיר. פותח את ידיך, מסביע לכל חיי רצון. זה השירות, זה הברכה, פה אתה תצליח, אח שלי היקר. חבש תסבול מאסרים וצרות ובעיות בשביל להבין את מה שאתה יכול להבין בשעה אחת של דרשה של שיעור תורה. חל עשרה, הבנתי את זה. באמת ידעתי, לא שחידשת לי משהו, נכון, אבל הצלחתי עכשיו בשיעור הזה להפנים את הדברים. וידעת היום והשבות האלה רבך כי אדוני הוא אלוהים. זהו, עשית לי השבה ללב. וידעת, זה הדעת. לוריד את זה ללב, זהו, זה מה שהייתי צריך, את הדחיפה הזאת. כי באמת אני יודע הכל, יודע שהעולם הזה שקר, יודע שהיום חברים יש גם לא בהגד. יודע שמה עשה ואין מי ומה ומו. כי אם אדם הוא לא יראה שמיים, כשהוא יגיע לפינה, הוא לא יראה איתך שם. ונשים את הדברים אורגינל על השולחן, על הבשר שלנו. יש לי כדור בריאה, צלקות, קרעים, אם תרצו, אחר כך נראים את הקבוצה, כל קרע בצבע. והכל חברים. חברים, כל קרע אני יודע איזה חבר זה. כל קרע, כל כדור, למי עמדתי, מי עמדתי, ועל מי הלכתי להילחם, והפקירו אותי. אני אומר לכם, אחד היה ונרצח, ציון מלכה, זיכרונו לברכה, 6 כדורים בראש, היה גבר, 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 גבר. היה מיוחד ביותר. אבל זהו, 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 זהו. היו חברים טובים. כשהיה צרה רצינית, אני אומר לכם, רק בורא עולם. מאין יבוא עזרי? עזרי מי עם אדוני, עושה שמיים בארץ. אבל אם אני לא שם, ואני בוגד, אין תפילים, פגם הברית, זרע לבטלה, חילול שבת, אז גם הוא לא ימצא, השם ישמור, חזק וברוך, הוא גם לא ימצא את הבורא משהו שהוא יצטרך את העזרה הזאת. יגם כי ילך בגצל מוות לא יירא רע. למה? למה אני לא יירא רע?
כי את עימדי, אמר רבי שמעון בר יוחאי, מתי אתה עימדי? שאני שומר את הברית, בעזרת השם יתברך, אז המזל נפתח, אז יפלו איבי תחתיי, וכשהביאו אותי לסיבובים לכיפה אדומה ושמו לי את הכלי בראש, פעמיים, שם עדי בורא עולם בשמיים. ספר תורה, אני שם שני ידיים ונשבע על ספר תורה. פעמיים שמו לי כלי בראש, אחד בארץ, אחד בחוץ לארץ, בבלגיה, באנטוורפן, אפילו עם הצ'יצ'נים, האלבנים והיוגוסלבים. סייעתא דשמיא, הצליחו להביא אותי שם לסיבוב לכיפה אדומה, גם בארץ. בן אדם יצא מכניסה, שם לי כלי בראש, לוחץ, לא יוצא כדור. ולא רק שלא יוצא כדור, הוא גם ירצח באותו לילה. עונג שבת. הביא אותנו לסיבוב, השם הביא אותו לסיבוב חדש. לא נגמר, הלילה הוא התפרק. זה לא אני. זה לא שלי. השתבח שמו בורא עולם, תראה, לא נשאר חייב לאף אחד, השם צדיק. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה שומר על הברית, אם אתה שומר על הברית, זה הזרע, זה חיים. איך אמרו לי חברים בקטנה, בחורים שלא מבינים כלום מהחיים שלהם. בקטנה, שתחרר, מה קרה? אני איתה בבא, באמסטרדם, בהולנד. כולם בדערים, תזריכים, בחורים, הבחורים. שתחרר בקטנה, אני אומר להם זה בקטנה. אין יותר חמור ואין בגדולה יותר מאבון זרע לבטלה. אין, אחים יקרים. אין, אני אוהב אתכם. כתוב, טעמו, ראו כי טוב אדוני. טעמו, ראו כי טוב אדוני. איך אפשר לדעת הטעם ולדעת שהשם הוא טוב? טוב אדוני לכל ברחמה ועל כל מעשה. זה שאתה תשמור את הברית, אז יהיה לך טעם של אלוקות. אתה תתרפא בנפש, כי הזרע זה ילדים, זרע זה חיים. איך לספר לכם את המוות שלי, הייתי מת. חברים טובים דפקו בדלת, אמרו לאבא שלי, מני נרצח. איכה אמור, מנהריה, יארי בזולאי, איסקוב, כל הבחורים, היינו קבוצה מאוד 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 חזקה. לא נשאר כלום, רובם התפרקו, רובם בבתי סוהר, מאסרי עולם, יוצאים בשקיות. אין לא שווה החיים האלה, תאמינו לי, אחים יקרים. ויודעים את זה, רק אני פרוש, איך אני פורש? איך אני עוזב את העולם הזה? כל החיים שלי גדלתי בדפוסים של א', ב', ג', ד'. איך אני משתחרר מהחיים האלה? וואלה, רוצה? רוצה עסק טוב, בית טוב, אישה טובה, ילדים בריאים, לשמוח איתם, אוהב את כולם, בכבוד עם כולם, והכל טוב. בעזרת השם ידבר, זה החיים, זה מיליון דולר. אין יותר טוב מזה, את השקט הנפשי, את השלווה. אין בעולם נלחמות, חייתי עולה הביתה, כלי דרוך. דורך, מוציא את הברזל, דורך, והייתי עולה הביתה. שמדים בשמיים בורא עולם. כלי ביד ארוך נכנס לבית, למה אני יושב בסלון, עובר על כל הבית, השם עדי בשמיים בורא עולם אמת. עובר על כל הבית, מתחת למיטות, בארונות, בזה, עובר עם הברזל, ככה, מקבל, מקבל, לא יודע מאיפה זה יצא לי. ככה הייתי חי. לא סומך על אף אחד, לא שותה דברים פתוחים, עם הקל, עם הגב לקיר, רכבים, עד שלא עולים, נוסעים, עד שבן אדם לא מתכופף, בודקים, לא עולה לאוטו. גיהיני גיהינם, כף הקלע. שכפץ עליי תמיד ותמיד ולא מאמין באף אחד. איזה חיים, איזה חיים. בשנת 2000 היה לי 32 ניסיונות לרצח. שתי רציחות ו-32 ניסיונות לרצח. ברוך השם שזה נפל על האינדיאנים, על הערבים. היינו נכנסים לכפרים, מוצאים בנות, וזה ברוך השם, סכסוכים משפחות, שמות, מפה לתאילנד. לא רואה אף אחד. אונס אותם. הוא לי יצא אופנוע, בא, מחפשים אותי, אני הייתי בעלם. אופנוע, מחפש אותי, אני יוצא לבעות. משתבר רב אומר עונג שבת, אונס אותם. קראת על השבת עונג. ככה החיים, אבל אין שם כלום. זה ריק, זה מעשה שטן. אתה יהודי, אתה חלק אלוקא ממעל. אתה יודע אם אתה מפנים את זה לתורה? אתם יודעים, אני נכנס לכל אלים, אני מלמד אותם תורה הלכה. הם בשוק. אני ככה מסתכלים עליהם. מלמד אותם הלכה. כשמתים בשמיים בורא עולם. ישר כולם שואלים, באיזה ישיבה למדת? איזה ישיבה, הפרדות, צינוקות, איזה ישיבה. מי היה לו זמן לישיבה? הכל בבתי סוהר. וניצלתי את הזמן. מה בלבולי מוח, חברים, ההוא וההוא וההוא. בשטה, בסגור, כל אשקלון, חצי מאשקלון היו אותי שם. זה, איזה תגובה זאת הייתה. מי לא היה, איזה שם, מי לא היה. וכולם הייתי מכיר את כולם. כי אני הייתי בבלגיה, בהולנד. שם הייתי אחראי על כל ה... היה לי נשקייה שם. אני לא הייתי מתעסק בסמים. בחיים שלי לא נגעתי בסמים ולא בסיגריה ולא אלכוהול. בקיצור, בחיים לא הייתי מסכים.
ראיתם פעם בן אדם סחי שלא היה מסלול מעולם? הוא גנד או שזה לשון סגי נאור, הפוך. סת לחרפה, אה? לעולם לא מסתול, לעולם לא סמין, רק ספורט, ושלא נדע לעולם נשקים. שטגנים, קלאצ'ים, משתיקים, ביטנים, מה שיש. מה שיש, כמה עולה אני קונה. אני מחסן. אם הייתי נתפס שם באירופה, הייתי הולך כמה מעשה לעולם. שם הנשק זה מאוד חמור, מאוד מאוד מאוד. הבלחים שם, אוי ואבוי. אבל שם היינו משחקים עם הצ'יצ'נים, היוזלבים, האלבנים, היינו עושים להם שם תיקונים, הם היו באים על היהודים שם, על הבעלי עסקים, יש להם חנויות של זהב, הגרוזינים שם, פליקסטרט. פליקסטרט, אה? צ'יצ'נים חזקים היו, היו. השם שבר אותם, שבר. עשינו להם שם התיקון הכללי להרבה שנים, מה יש? מה יש היום אני לא יודע. אבל עשינו להם שם תיקון רציני מאוד. וברוך השם יתגדל ויתקדש מרבה, הכל נחשב למצווה, הכל מצווה. אני רוצה לגעת איתכם בנקודה הזאת של המוות. מה הרגשתי במוות? מה חוויתי במוות שמשמור עליכם? ומה עמד לי? איזה דברים עמדו לי? יש דברים כמו אשת איש למשל שזה קו אדום, כשאדם יודע, כדור בראש לא עושה. לא, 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 לא נופל למקומות האלו. עזבו שאחלה גנגסטרים נפלו במקומות האלו. כי אנשים לא שמרו על גדרות. וכשאדם מתייחד עם ברורה, יש דין בתורה של איחוד. אסור לאדם להתייחד עם אישה. זה חמור מאוד, מאוד. כי מההתייחדות הוא גם יבוא איתה לידי מעשה. אם אני לא מתייחד ולא נכנסת לפינה הזאת, אז אני אהיה תמיד בחוץ, אני אהיה רחוק מזה. אבל אם אני לא נעזר בזה ואני מתייחד בא לזאת ולזאת ולזאת, בסוף אדם גם ייפול. אז כמו שיש לאדם קווים אדומים בנשמה שלו, בנפש שלו, ככה תדע, שלי היקר, שיש קווים אדומים בתורה, שמי שעובר עליהם, הוא מת. הוא נקרא אדם מת. כמו שהבן ישראל מסביר, בברכות השחר, אנחנו אומרים גם, תצילנו ממדינה של גיהינם. הבן ישראל מסביר, מה זה מדינה של גיהינם? שיכול להיות שאדם יתנתק מעץ החיים, הוא נמצא בעולם הזה, הוא שמח, ויש לו כספים, והכל ומסתדר, לכאורה, אבל הוא אדם מת. כן, הוא אדם מת, מת, הוא איבד את הנשמה שלו. זה כבר משהו מצד הסדרה אחת. יש מציאות, כמו שאמרו על אדם שהוא כועס. עכשיו אדם שכועס, ממש כועס. תראו אותו כולו אש. מה אתה כועס, יא אנשים, יא עד מדינה? מה אתה כועס? מה אתה בורא עולם? מה אתה כועס? על מי אתה כועס? בורא עולם חתם שזה יהיה ככה ולא יהיה כמו שאתה רוצה. על מי אתה כועס? בשורש, על מי הוא כועס? בורא עולם. למה מתאים לו כשהדברים מתנהלים? לא נראה לו, הטיפה הסרוכה הזה. אתה מבין? אז הוא כועס. הוא כועס, עובד עבודה זרה. עובד עבודה זרה, אומרת הגמרא, טורף נפשו באפו. הוא נהיה טרפה במינן. טורף את הנשמה שלו, ונכנס בושת. נהיה לבן, נהיה כבר צבע כזה. נהיה לו איזה חיברון כזה. שמי שיודע להסתכל, רואה את הדברים. אתה יודע מתי זה שד, מתי זה בן אדם. אה? לכן שולחים לצדיק, הוא יודע על זה עוד דברים. תסתכל עליך ואומר לך, תשמע, אתה ככה וככה. אתה ככה וככה, בקיצור. אה? אתה ככה וככה. אתה כועס, אתה נכשל עם גויות, אתה נכשל בעבון זרל בטלה. את נכשלת, אתה נכשל. והוא רוח הוא מחפר עבון. והוא רוח הוא מחפר עבון. לכן, אחים יקרים, יש דברים, גם לזה יש תיקון, כן? חשוב מאוד שאדם יעשה תיקון הכעס. כי כל הכועס, כל מיני גיהינם שולטים בו. והוא טורף את הנשמה שלו. מה זה טורף נפשו באפו? טורף נפשו באפו, יעקב. הוא טורף את הנשמה שלו. מסתלקת ממנו ונכנס פה שד, רוח. רוח רם, זה לא הנשמה. אם הוא לא יעשה תיקון, הוא לא יחזיר אותה. עכשיו מישהו אמר לי, ניבל, אמר לי, שמע את הדרשה, אמר לי, הרב, הרגת אותי, מה, אני שד? אמרתי לו, למה את שלי יקר? אומר לי, וואלה, אני כועס קצת זאת. אמרתי לו, לא על כל כעס אתה הופך להיות שד דלת. חז"ל אמרו, משבר כלים בחמתו, יהיה בעיניך עובד עבודה זרה. יהיה בעיניך כעובד עבודה זרה, אדם עצבני, תופס כוס, בום, שובר אותה, תופס את הטלפון, שובר אותו בקיר. לא רק שהוא כועס, הוא גם נקרא מקריב קורבן לעבודה זרה. כי הכעס הוא עבודה זרה, עכשיו הוא שיבר כלי, בזמן שהוא כועס,
אז הוא גם מקריב קורבן. ואז מה קורה לו? אתם יודעים מה קורה לו? הוא מאבד 100 פרנסות. 100 פרנסות שהן בכיס. לא שאולי. הוא עשה דברים טובים. ברוך השם אני אכפילים, חבד תאורים. הלך לבית כנסת, יש מרבה וברך. עלה לספר תורה, הגביה ספר תורה. עושה דברים טובים ברוך השם. היא עושה, אין הבדל פה בין איש לאישה. היא עושה, הוא עושה. עשו דברים טובים. מה קרה עכשיו? לא ניסיון של כעס. הרי ידוע, זוהר הקדוש אומר, שאדם שבורא עולם רוצה להביא לו מתנה, נהיה קיטרוג. רוצה להביא לו בן זכר, רוצה להביא לו אישה. מתנות, מתנות של משקל, אלף 1,200,000. אישה מפעל הבית, יזכח לכל החיים. ילדים בריאים שיחבטו אותך, יהיו לצדך לעולם. זה מתנות שאין כדוגמתן. אנשים לא יודעים להעריך את המתנות האלו. אבל זה שווה יותר מהכל, למי שיש לו שכל. אז היצר הרבה השטן לבורא עולם ואומר לו ריבונו של עולם ריבונו של עולם לאיפה המתנה הזאת? לאן זה הולך? לאיפה זה? מה הכתובת? יש כתובת? רוצה להכניס לווייז היצר הרע רוצה לשים אותך בווייז אח שלי לבוא הביתה לדפוק בדלת בואו לעבור עושה לפלוני, עשה צדקות, תראו איך חילק לי לחם לעניים, שימח לי ליפותיהם של העניים, עניים שבורים. תראו איך הוא מחלק כסף לעניים. כסף זה אנשים מתים על כסף. עבודה זרה כסף, אם אתה לא לוקח אותו לאן שצריך. מה לא עושים בשביל כסף? כשאתה מחלק כסף לצדקה, הוא לוקח כל הבחינה הזאת של עבודה זרה, הוא מעלה את הכל לבורא עולם. ככה, בכל שלך. לאדוני הארץ ובלואה. כל שלך ריבונו שלו, רק המצאה מגשים. גבר, לב פתוח, איס פתוח, יודע לתת בעין טובה, בלב שמח. אז מה קורה? נגזר עליו דבר טוב, הוא עשה צדקות, תמך בתלמידי חכמים, עשה דברים טובים ברוך השם. אז הקדוש ברוך רוצה להביא לו מתנה, יצר הרע אומר, לאן זה הולך, מה הכתובת? פלוני, פלוני בן פלונית, או פלונית בת פלוני. אז הוא אומר לו, רגע, ריבונו של העולם, סתם משהו, רגע, השתבח הבורא. תן לי, אני אנסה אותו. תן לי לבקר אותו. מה, נראה לך שמגיע לו את המתנה הזאת? אני אומר שלא מגיע לו את המתנה הזאת. כי הוא יכפור בך. אומר לו, הקדוש ברוך הוא לא יכפור בך. הוא לא יכפור בי. ואז השטן יורד למטה. שימו למציאות, כך כתוב בזוהר הקדוש. יורד למטה, בא לפלוני. אומר לו, ראית מה הוא עשה לך? עשה טלפון להוא. הכניס בו עכשיו את היצר, מתקשר לשם, מתקשר לשם, עצבני פצצות. אומר הזוהר הקדוש, אותה מתנה שירדה אליו, כבר לא הולכת אליו. הולך למישהו אחר. זכה צדיק, נותן חלקו וחלק חברו. לא רק בגן עדן העליון, גם בעולם הזה. באיזה שעה הוא בעולם? השתבח הבורא בכל העולמות. יש, הכעס הוא חמור מאוד. צריך מאוד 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 להיזהר מכעס, מאוד, שמשמור עליכם. תמיד תשימו על המאזניים, זה הנשמה שלי. הזוהר אומר, אדם שכועס מאבד את הנשמה. אז אני לא כועס. לא רוצה לכעוס. רוצה בעזרת השם לקבל מתנות מבורא עולם. אין לך דבר שמאבד את הנשמה כמו מידת הכעס. תזכרו את הדבר הזה. ויש הרבה ניסיונות, ואתה יכול לדלג עליהם. אתה יכול להגיד על הניסיון הזה, כל מה ידעביד רחמנה, לטב הערבית. כל מה שבורא העולם עושה, לטוב עושה. זהו, חלס. הכל טוב. כל מה ידעביד רחמנה, לטב הערבית. כל מה שעושה בורא העולם, לטוב עושה. אז זה לטובה, אבל תודה רבה, כפרה עלינו. מי יודע אם לא המנוע הזה, הרכב הזה, במקום שתקבל מחלת הסרטן, חס ושלום, או איזה מאסר, חס ושלום, או איזה חס ושלום חולי, אתה יודע מה? בורא עולם מתרגם לך את זה בדברים אחרים. אדם לא יודע מה יהיה איתו. אבל אם בורא עולם נתן לך את זה, תגיד תודה לבורא עולם, כי היה צריך להיות מכמה וכמה יותר מזה. וזה אמת. זה זוהר מפורש, אחים יקרים. דרך אגב, אדם שכעס צריך לטבול במקווה 151 טבילות. זה... מה רבנית? מה את אומרת? את אמא שלי אמא. אמא מורתי. אמא היקרה, אמא המלכה.
כן. מה צדיק? כן. להוציא את הראש, להכניס את הראש. להוציא את הראש, להכניס את הראש. כן? יש כאלו, תראו אותם טובלים, נכנסים למים, והם מוצאים את היד. ועושים ככה, בצורה כזאת. כן? הוא סופר, אחד, שתיים, שלוש. מה זה כשאני מוציא את היד, מוציא את הראש? צריך כל הגוף. אתה מבין? אבל יש בחינה. נכון הוא שלא לעשות את זה. הנכון הוא לטבול כמו שצריך. נכון, אני מכניס את הגוף, ועכשיו אני מוציא את היד, ואני עושה ככה. מוציא, מכניס, מוציא, מכניס, מוציא, מכניס, וככה אתה סופר, כשאתה רוצה לעשות הרבה תפילות. כי כל תפילה יש לה בחינה בעולמות העליונים. זה לא סתם. מה זאת אומרת? כן. אדם שכעס, 151 תפילות. כמניין כעס. תעשה כעס, בגימטריה בכולל. 151 תפילות, להחזיר את הנשמה שלו. צריך לעשות גם צום. יום אחד של צום, יש מה לקרוא, להתוודות, לבקש מחילה, כפרה מבורא עולם, שיזכה אותנו לחזור בתשובה שלמה בכל העניין הזה של הכעס. אבל כעס זה השם ישמור ויציל. עכשיו, לא כל כעס גורם לזה, סתם ככה שתדעו, כי הרבה שואלים את זה, שאלה ישר שכולם שואלים, מה הרב כעסתי, ישר מהבית הנשמה? לא. אני מדבר על כעס שהוא כועס, כעס, כן? לא עכשיו אדם התפרץ וצעק, יצא לו איזו צעקה, מדבר על כעס. יודע צדיק נפש באמתו, אדם יודע מתי הוא רועד, מתי הוא כועס, ואיך הוא כועס, זה לא טוב. זה סם המוות, אומר הזוהר. רבי שמעון בר יוחאי אומר, הכעס, אדם מאבד חס ושלום, את כל מה שהוא בנה בעבודת השם. לכן כתוב, הכעסן לא עלתה בידו, אלא רק זנותו, כעסו. זה אין לו כלום. כי כל מה שהוא עשה, הוא איבד. מה נשאר לו? רק הכעס שלו. לכן על זה הוא יורד גם למטה, לנער דינור, למטה למטה. וזה קשה מאוד. לכן, הצדיק, אין אחד כמעט שלא כועס. אין אחד כמעט שלא כועס. אבל מסביר לך, לא כעס של צעקה. בדיוק. אני מדבר על כעס, כעס שאדם יוצא מ... כן? לא עכשיו אדם, מה שאתה עושה, לא עושה, זה עוד לי מהעיניים, לא יודע מה. כל אחד יתאר את זה איך שם וכו'. נדבר על כעס. כעס כזה הוא מנתק את הנשמה מהגוף. כעס. אישה שכועסת, היא מאבדת את הנשמה שלה. זה אחד הדברים שהזוהר מזהיר אותנו מאוד מאוד. ותדעו לכם, בשורש של הדברים, כמו שאמרתי, זה עבודה זרה. כי על מי אתה כועס? בורא עולם. כי אתה לא מקבל את מה שנעשה. מי עושה ויעשה ועושה ועשה לכל המעשים? השתבח שמו בורא עולם. גדל והתגדל שמרבה. כמו שהוא הציל אותך מהרבה דברים. ככה תאמין גם פה כמה בורא עולם אוהב אותי, מעמיד אותי בניסיונות לתת לי מתנות. כי חייב... נכון, ברוך הגבר שיפתח באדוני ואדוני מפתחו, אמת. וכתוב גם, תדע לעולם, שבורא עולם רוצה להביא לאדם מתנה, הוא ינסה אותו בכעס. יש ניסיון. יצר הרע ממונה על זה, יביא לו ניסיון. אם הוא לא יכעס, הוא יצליח ויראה ניסים. לכן מחלוקת אחת, מאיפה מחלוקת באה? מכעס. מכעס אחד, זה אותו שורש, אדם מאבד 100 פרנסות. אתה יודע מה זה? 100 פרנסות שהן בכיס. עסקאות שאתה מצליח, אתה לוקח. 100 פרנסות, אדם מאבד. תראו איזה חבל, זה זוהר, זה הלכה למשה מסיני. אתה מבין, אח שלי היקר? טוב הרבה לעשות, הבנו, הכעס בן צדיקה. בסדר. איך מתגברים עליו? קונים ספר שקוראים לו? איך קוראים לספר הזה? את קרובה, ספר המידות היא אמרה. ספר גן? האמונה, אשריך, אבו סעדן. ספר גן האמונה. אתה מתחיל ללמוד בו של הרב שלום ארושיקי. אתה מתחיל ללמוד בו, אתה מסיים אותו. אתה מתחיל ללמוד בו עוד הפעם, אתה מסיים אותו. אתה מתחיל ללמוד בו עוד הפעם, מסיים אותו. מי שילמד אותו 3 פעמים, רצוף, מה זה רצוף? מסיים אותו, כל יום עושה, נגיד כל יום רבע שעה, 20 דקות. רק לעניין של הכעס, גן האמונה. אין אדם נוקף אצבע מלמטה אם לא מכריזים עליו מלמעלה. איזה הלכה למשה מסיני. גמרא בחולין, דף זין. אין אדם נוקף אצבע מלמטה אם לא מכריזים עליו מלמעלה. כל בהשגחה פרטית. כשאתה מתחיל להסתכל על הדברים בראייה כזאת שהכל בהשגחה פרטית, אז אתה גם חי את זה. אתה חי אמונה. לפעמים אני נוסע עם נהג,
לא הנהג הזה, רבי ראובן שם בסוף, הוא ברוך השם משתדל, מתחזק באמונה, שבת על הכביש, אח שלי, זה כמה שעות, כל יום. ויש לך את ההוא חותך אותך, והוא חותך, וזה, זה, והוא לא נותן לך לעבור, והוא זה. מפוצצים, נכון? פעמים זה השתבח הבורא. נתתי דוגמה, פעם אחת נכנסתי לכיכר, אני מודה, טעיתי. חתך אופנוע, נכנס בכיכר, הוא היה לכיכר, ואני נכנסתי. לא כזה וואו, סך הכל הוא היה צריך להעיד קצת. אתם יודעים מה הוא עשה לי? בא לי לחלון, יא בן זה, יא בן זה, יא בן זה, יא בן זה, תעצור בצד, אם אני לא אעשה אותך, ואם לא זה, ותפיע עליך, וזה. ניסיון פצצות, נכון? אתה יודע שבשנייה אני מחבר אותו למכשירים. בשנייה, שמתי בשמיים, אנחנו יודעים את העבודה. זה אח שלי! אח שלי יקר! חור אחד אני שם אותו בכיסא הכבוד. די, כפר עליך, לך! לך! ואני ככה עם זקן מקבעת, זה היה לפני 8 חודשים. לערך, כמעט שנה. והוא נצמד לי לרכב, והוא לא עוזב אותי. טוב, לך, כפר עליך, ירקת, לך, באהבה. תודה לבורא עולם. לא, תעצור! כן! אמר עכשיו, תגיד את הזקן, זהו נגמר? לא! והוא רוצה שתעצור את האוטו ותריב איתו. תבין, הוא לא יודע שאתה בסרטים עם אידיאנים וערבים ואתה מצויית והכל ומסודר. לך כפרה עליך, עזוב אותי. לך נשמה, כן, לך אח שלי, תצליח! לא רוצה ללכת. והוא נצמד, אני נוסע ונוסע עכשיו, לא רוצה גם לנסוע מהר, הוא גם נצמד, קצת ננסה לעצור גם. תבין, לא רוצה גם לפגוע בו, לא רוצה את זה, לא רוצה גם לסיטואציה הזאת, לך, הכל טוב. ירקת כמה יריקות, שבאתי בשמיים כמה יריקות לפנים. ירק, עשינו ככה, כפרה עליך. יא בן זה, יא בן זה, יא בן זה, יא בן זה, יא בן זה. אין בעיה, הכל טוב, בן זה, בן זה, מה? אני בן של בורא עולם, אח שלי היה כאן. לא חידשת כלום, הכל טוב. סע. אתם יודעים מתי הוא הלך? נסע. שעשיתי את התנועה שאני עוצר בצד לרדת, לא שבאמת רציתי, וגם לא כעסתי. אני אומר לכם משהו, בורא עולם עזר לי שלא לכעוס. סיטואציה לא פשוטה, לא פשוט בכלל, בכלל, בכלל. בורא עולם, לולי אדוני עזרתה לי, כמעט שכנה דומה נפשי. אם בורא עולם לא עוזר לי, הניסיון הזה מגיע רחוק מאוד. עוד כתבה בעיתון. עוד כתבה, לא צריך את זה. ברוך השם, כשאתה לומד את הלימודים האלו, שאין עוד מלבדו ואפס זולתו, ואין אדם לוקף עזרה מלמטה, מלמטה, לא מכניסים עליו מלמעלה, והכל מהידיעה מדרך המנה לתמרבית, ואתה חי ואתה נושם את הדיבורים האלו, אז בעזרת השם אתה גם תתגבר על הניסיונות, כי הדיבורים האלה ייתנו לך כוח בלב, תוכל להוריד את הראש ללכת. בסדר, אח שלי יקר. תודה רבה. וביזיון, ביזיון, אתה מקבל השפלה ליד כל העולם. ואתה יודע שאתה יכול לעשות הכל. הכל, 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 יש לך את כל האופציות. רק אתה לא רוצה לעשות. לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה לפגוע בך. אח שלי, לא רוצה, לך, נשמה, בבית הערבי, דוחו חזקים, נוציא לך אותם מהגרון. מלמעלה עד למטה. הלוואי הניסיון היה אינדיאני, הלוואי! גם עכשיו הרב, אחרי הכל. תבין, גם עכשיו לפעמים צריך זהירות, לא להיכנס זה וזה. הנה, הלכנו לפני כמה זמנים, הייתי. בסייעת הנשמה, הלכנו לאקו לצלול. אתה מבין, השם יעזור, אפשר לגייס אותו ולהמשיך, הכל טוב. אתה מבין, אבל תיזהר, לא ללכת עליו עכשיו, הכבש הזה זה מעשר. מה זה שווה 5-6 עכשיו? כל עבודה קטנה עכשיו זה 5-6. אם תעשה קצת יותר ונזכה להגדיל תורה לאדירה, זה כבר אתה מגיע ל-10-12. כל העבר. שתי ספירות, שתי ספרות, אח שלי היקר. יצאנו מהמים, אני יוצא אחרי צלילה, עובר איזה עניין, אני זורק לי מילה. ואללה, זה. אתה מבין, זה רק איזה משהו ככה עם אח שימו. סייעת הנשמיים. עכשיו אני סכין ברגל חרב, ואני מרובה צלילה ביד ארוך. עולם, ויש אינדיאנים, אז מה? בסייעת הנשמיים, אפשר להתמודד. אפשר להגדיל תורה על האדירה, לדפוק להם הופעה שם של הסמכות. מה זה אינדיאנים? המשפריץ 2-3 נגמר, כולם מתפזרים. מה זה אינדיאנים? אנשים לא יודעים את זה. רק כשמראים להם שפרדים, אז הם באים עליהם וזה וזה. תשפריץ 2 טוב, ככה לעבודה טוב. הכל דבש! תואמות! הכל טוב. זרק מילה, עבר, הצלחתי, ברוך השם. חזר עוד הפעם, אמרתי לו, תגיד, יש ביטק, מה רוצה? מה רוצה? ככה, כמו שאני אומר לכם. הסתכל, כולו נהיה רועד. אמר לי, לא, חביבי, מה חביבי? אמרתי לו, אלה, אלה. יאללה, חביבי, מה חביבי, סע. השתבח הבורא בכל העולמות. אידיאני, אתה רואה אותה בשרה בשר חמורים עם הרשימה. שמשרות את זרע עמלק. סע, השתבח הבורא בכל העולמות.
עונג שבת, סיידה דשמיא. עם אינדיאני זה ניסיון, זה ניסיון, בשבילי זה ניסיון. יהודי, כפרה עליך, אוהב אותך אהבה גדולה, יריקה אפשר לנגב אותה, אפשר לנגב אותה. וסיידה דשמיא, באהבה גדולה, שאמא שלך לא תשב ליד המיטה ואתה מחובר למכשירים, אני מנגב את היריקה. זהו, אשריך. גם אדם יראה את הנולד. לאיפה אני אגיע? אתה אומרת לי בוקס, היית לו בוקס? לא, אתה יודע שזה לא זה. אתה מבין, אח שלי? גם אם הוא נותן לך מכה, אסור להחזיר לו. צריך להימנע. להימנע, וזה ניסיון. בעזרת השם יתברך. לכן צריך גם להתפלל על זה. להתפלל, להתפלל שלא יקרה, ריבונו של עולם. דחפו אותנו, גירדו לנו את הרחם, ניסיונות, פה הכל טוב, הכל עובר. תודה לבורא עולם. תודה לבורא עולם. אבל לא סיפרתי לכם מה קרה לי בסוכות. בסוכות, כבר תשמעו, תשמעו איזה ניסיון. אין פה איזה ניסיון הכי קשה שהיה לי בחיים. הכי הכי בעולם, השם ישמור עליכם. אתם יודעים שתקופה, היום קצת שיניתי קצת הפאזה וזה, אבל הייתה לי ישיבה כמו אגף בשטה. ישיבה לבעלי תשובה כמו אגף בשטה. משקים בחורים, בתי סוהר, מוסדות. כולם מכירים את כולם, וכולם כולם, ובחורים, הרב כפרה עליך, זה מה צריך, הכל טוב. תרומות בשפע, אנשים היו עוזרים, בחורים, כל השמות. קח אותו, תעזור לו הרב, מה צריך, אני דואג להכל. כמה ישיבה שכירות, שנה, כך. מה זה, זה כמה עוזרים, גם תומכים, הייתי מחזיק אגף בשטה. תקשיבו טוב מה אני אומר לכם. כזה אגף, הייתי נכנס לישיבה, היית רואה פרצופים, כמו שאני אומר לכם, בסייעתא דשמיא. לעניות דעתי זה טעות לעשות את זה, כי אי אפשר להביא כולם לפינה אחת. כל אחד עם התסביכים שלו, כל אחד עם הפצצות שלו, וכל אחד גם עם הצרות שלו. אתה מביא את כולם לפינה אחת. כל אחד יש לו חבילה משלו. כן, זה קשה, אבל בגלל שהם היו מכבדים אותי, ונדרתי להם נדר ונשבעתי להם בישיבה, שמי שיגע וירים יד, אני מוחק אותו, והוא מחוק אצלי, ואני לא אדבר איתו לעולם. הוא הפסיד את מנחם, אין הרב מנחם. ואני עוזר להם עולם. הוא עכשיו חייב בבטים לבחור, ראו לקבוצה הזאת, 100,000. אני עושה טלפון, סוגר. כן, סוגר, אמת, מכבדים, הכל טוב. הוא אצלך הרב, הכל טוב. כשיעשה תשובה, יתחתן, מחול. אם הוא יצא מהישיבה, אנחנו נשתבח לבורא בכל העולמות. נשים אותו צרפתית. אם הוא נשאר בישיבה והוא עושה דרך, שיעשה דרך הכל, 200,000, 300,000, 150. אני אומר לכם סכומים שאני מתקשר לבחור, אני לא יודע איך אני מדבר איתו. כזה, זה בכל זאת, זה חבילות. ואנשים מתחייבים וכו'. בהתחלה לקח גם כספים. זה, פתאום בא לישיבה, אומר לי הרב, אני שם ב... מהכיוון ההוא. יש את הקטן עם המשקפיים, הגדול השחור, יש את הגושי, את הלבן, את הזה, את הקטן, את הגבוה. כולם, מתקשר לכולם, וכולם ברוך השם אוהבים, מכבדים, והכל טוב. הוא אצלי בישיבה שלי יקר, הכל טוב. אין בעיה. שיעשה דרך, יעשה תשובה. חזק ובואו. תשמעו מה קרה לי, בסייעתא דשמיא זה ניסיון. דברים על כעס, נאה דורש, צריך להיות גם נאה מקיים. מה זה עושה לנו אבוא לי? בוא נראה אותך עכשיו, בורא עולם, תראה איזה ניסיון. ואני אגיד לכם גם איזה מתנה בורא עולם גם הביני. תבינו איזה מתנה הקדוש ברוך הוא הביני. בסוכות, בסייעתא דשמיא, בא אליי בחור מבת ים, קבוצה של בחורים, שברוך השם שני בחורים נכנסו אליי לישיבה, בחורים טובים. כולם בחורים היו טובים, שאין לאף אחד לעשות, אין לאף אחד בעיה לעשות מה שצריך וכו'. אומר לי, הרב פלוני עשה איתי טעות הרב. פתח לי את הארון, לקח לי כסף מהארנק, לקח לי את הטלפון, תראה איזה ניסיון עכשיו. תבין, הם חיים ככה טוב, וכולם גברים, ובחורים טובים, והכל טוב. אתה חי טוב, הכל טוב. בא אל הבן אדם, אומר לי, פלוני, לקח לי את השעון. אומר לי, הרב, אם הוא לא מחזיר את השעון, אני אשתבח הבורא. זה לא שעון של 10 שקל, הרב. פרה עליך, הרב, תראה מה עושים איתו. ראו בא מתלונן, זה מתלונן, זה מתלונן, זה מתלונן. חלס, מה נעשה? באתי לה, ואמרתי לו, אח שלי היקר, פסיכיאטרי, בחור פסיכיאטרי, מכל הכיוונים. מה עושים עכשיו כזה? הנה, תשמע, אח שלי היקר. קודם כל, הצלחתי לקחת ממנו את כל הדברים, מה שהוא לקח לאנשים, החזרתי להם. חוץ מאחד, זה, הרגענו לו כסף, עשינו לו מקביט, כל הבחורים שמו, כדי שהוא יעמוד בניסיון וישאר בישיבה, ולא יעשה טעות, ולא יתפוצץ, וכולי וכולי. בסדר, חזק וברוך, כולם לכולם, מה לעשות? יש מלחמה, ניסיונות. אני בא אליו בארבע עיניים בחדר, אני אומר לו, אח שלי, תאסוף את הדברים, אתה צריך ללכת לחיים טובים. עכשיו, הוא לא יודע מה קורה, אני לא משתף אותו. לא משתף אותו, אני אומר לו, יש בעיה רצינית, וזה... והוא ברוך הוא מכפר ארון. אני אומר לו, תאסוף את הדברים, צדיק, אתה לא יכול להישאר פה, יש בעיה. אני מאמין שאתה יודע את הדברים, לא צריך לדבר עליהם, הכל טוב. מסתכל עליי ככה, כועס,
אומר לי, אתה בן של צדיקה. אמרתי לו, אני לא... והרב לא שמע את הצד שלו גם. הרב לא, לא אם אני שמוע, זה בן אדם בן מדינה לשם, עושה טעויות. אמרתי לך עכשיו איזה צד יש לו. לקח ארנקים, לקח שעונים, לקח פלאפונים. מה עשה? חגיגה בישיבה. השם ישמור ויציב, תראה איזה דבר זה, בן אדם יוצא במקלחת, לא מוצא את הטלפון שלו. מה יש לך? מדבר כל העולם, עסקים, עניינים, בחורים, עזבו את הכל, והם עדיין, מה שאפשר, משם עושים. מזיזים שיהיה קצת פרנסה וכולי, שיכולו לשבת ללמוד תורה, בן אדם לקח לו את הטלפון. אומר לו אח שלי, יקר ככה וככה, אומר לי, אתה בן של צדיקה. מקלל אותי. מקלל אותי מאפס לשם, אני עומד מרחק ממנו מטר. אמרתי לו, למה אח שלי? הוא אומר לי, אתה ככה וככה וככה. אמרתי לו, רק אל תרים את הכל, תוריד את הכל. אל תרים את הכל, למה? שלא ישמעו אותו הבחורים. אם הם ישמעו אותו שהוא מדבר אליי ככה, יא בעיה. עשו לו תיקון בתוך הישיבה. לא צריך את זה, לא רוצה תיקון, לא רוצה בשבילו, לא רוצה שיסתפקו. לך, כפרה עליך, לך, תעשה תיק, לך לחיים טובים. בינתיים הוא עושה את הדברים גם קלים. בסדר, הכל טוב. תודה רבה. זה הכל, אתה חושב שהוא מברך אותך. בקיצור, הוא עושה את התיק וזה, אני יוצא איתו. הוא עושה איתו כמה צעדים, הוא מסתובב, הוא אומר לי, אבל תדע לך, עשית איתי טעות בצדיקה. ככה הוא אומר לי. אמרתי לו, אני עשיתי איתך טעות בצדיקה? הוא אומר לי, כן. אמרתי לו, מה? מה, אתה זה, ככה זרוקתי מהישיבה, זרוקתי זה. אמרתי לו, עשית טעויות. אני לא רוצה שיפגיעו בך, זה בחוץ, אמרתי לו. לא רוצה שיפגיעו בך, לטובתך, אח שלי, לך לחיים טובים. לא, אתה ככה וככה, ואם אני לא אעשה אותך, ואם אני לא זה. אמרתי לו, אח שלי, יקר, אני... הרב מנחם אדרי, תשאיר אותי הרב כפרה עליך, ואני מברך אותך לתפילת הדרך. תעשה תפילת הדרך ותצליח ותהיה בריא. והכל טוב. לא, אני אעשה אותך, ואם אני לא אעשה אותך ולא אעשה אותך ולא אעשה אותך. אמרתי לו, לך, יאמן-מן. יאמן-מן, לך. לך תצליח, אח שלי היקר. מי שעושה לא מדבר. לך. אני אעשה, לא יעשה. לך. רק את פספס, אם פספס, גם על הירח ימצאו אותך. לך, אח שלי, הכל טוב. אתה רוצה לעשות. חזק וברוך, בורא העולם ישמור עליי. מקווה שלא יצליח, ובורא העולם ישמור עליי. אם עשית, תפספס. אם פספסת, פספסת בגדול. תלך, אח שלי, נגמר לך השיר, חזק וברוך. הלך. הלך. הגיע חג סוכות, אחרי 3 ימים, 4 ימים. בניתי סוכה מחוץ לישיבה גדולה, באים כל החברים בארץ, חפלות, שירים, על האש, חזק וברוך. לבית, קומה ראשונה ברצפה, מהחלון הוצאתי כבל, עשיתי סוכה קטנה. סוכה קטנה של 2 מטר. לבית, משהו קטן כזה, ככה לבוא, לעשות איתם את הסעודה, את הברכות, להנע את המלולב, בסייעתא דשמיא, לחזור לישיבה. זה ממש קרוב, מהישיבה לשם לשם. אני יושב בישיבה, מדברים על כעס, תראו איזה ניסיון, אחים מקווים. פתאום כל הסוכה באוויר, אף הסוכה באוויר, 2 מטר. הוא בא לה מלמטה, הרים אותה ועיף אותה. העיף אותה באוויר, היא עפה איזה, זה כל הקישוטים, כל איזה, הכל ברצפה, נורא ברצפה, השולחן ברצפה, הכל ברצפה, ושניות, אולי כמה שניות, הוא בתוך הפנים שלי, ככה. ככה פנים מול פנים. אומר לי, הבן זה, הבן זה, הבן זה, הבן זה. ילד אחד תופס לי את הרגל פה, ילד אחד פה, אומר לי, אבא, מה הוא רוצה ממך? אבא, מה הוא רוצה ממך? אמרתי להם, כואבת לו הבטן, הוא רוצה ללכת לרופא. הוא רוצה שאני אעזור לו. והוא, הבן זה, הבן זה, השכנים מלמעלה, תיזהר, הוא תמיד חכם, למה אתה עושה לו את זה? למה אתה מצייר אותו? הוא מקלל בקול, אמרתי לו, אח שלי, תקלל, עסוקה, כל ההופעה הזאת עליי. אם תעשה טעות, אני מוריד לך את הראש. אתה מת. אתה מת. אני מעיף לך את הראש. אני נתק לך את הראש מהגוף. השם יעיד על זה ברור העולם. אני נתק לך את הראש מהגוף, ככה אני אומר בלחש, בלי שישמעו גם השכנים. שהילדים לא ישמעו אף אחד, הוא צמוד לי ככה לפנים. קלל, יורד כל הפנים שלי רוק, מהקללות שלו, מהעצבים שלו. אני אומר לו, אתה עושה איתי טעות. עכשיו הוא מיד בכיס, הברזל תורם מבחוץ, יוצא את הבליטה של הברזל. אני אומר לו, תעשה טעות, אני נתק לך את הראש מהמקום. בלחש, תעשה כל ההופעה הזאת עליי. מה עשית לבריאות? עליי. תעשה טעות, תוציא, נתנסה וזה. השתבח הבורא. מישהו קלט אותו, שהוא עושה כל ההופעה הזאת, רץ לישיבה. רץ לישיבה, קרא לבחורים, שם אמר להם, תראו מה קורה עם הרב וזה. רצו, הגיעו כמה בחורים. בעייתיים מאוד, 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 מאוד. מסתכלים, לא מבינים מה קורה. הסוכה הזה, השולחן ברצפה, הכל בזה. מנסים להביא את התמונה, זה טיק טק, זה, זה. אחד בא לו מפה, אחד מפה.
שמו לו יד. אמרתי להם, תלוו אותו. תעשו לו תפילת הדרך שיצליח. תלוו אותו. אם באתם, וזה משמיים, כמעט לך יצא בלך. לשמורך בכל דרכיך. אמרתי לו להתראות אח שלי היקר. ליוו אותו, העלו אותו למעלה. לא התכוונתי שיד כדי כך, אמבולנסים, טיפול נמרץ, במצב אנוש. לא התכוונתי לזה, אבל זה משמיים. תראו מה זה, אני לא הגבתי. סבלתי איתה הכל עד הסוף. ואמיתי, הוא לא עושה כאילו הכל בסדר, וזה נגמר, והוא מוריד את הראש והולך. בלעתי, שותה מים. שותה מים, אח שלי יקר. זה יהודי. מה תעשה איתו? מה תעשה איתו? אין מה לעשות איתו, שתדעו. אין מה לעשות, תגיד לי, הרב, מה הרב, אתה יודע מה הייתי עושה? אתה מה הייתי עושה חזק וברוך? בשמיים זה היה נחשב כאילו בסדר? לא, זה לא בסדר. כל מה שאומרים, העולם הוא בא עליי, וזה, אז פירקתי אותו. בא אליי בחור, מתוודא לי, ואבא עיניי, אומר לי, הרב, היה לי ויכוח עם מישהו, היה לי בעיה עם מישהו, פירקתי אותו. אמרתי לו, אתה בבעיה רצינית. הוא אומר לי, אבל חיפש אותי, וזה בן אדם שעושה, וכו' וכו'. אמרתי לו, אתה בבעיה רצינית, יש לך רצח דם נקי על הידיים. דם נקי זה נקרא. והוא רחום מכפר עוון, השם ישמור עליכם, אמן. ולמה זה נקרא דם נקי? כי הבא להורגך, השכם להורגו, זה בסיטואציה הזאת. לא, לא סותר, הנה התשובה. מה שקרה לי בקריית ים, שיצא לי בן אדם מכניסה ושם לי כלי בראש. לוחץ, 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 ולא יצא כדור. ואז הוא נרצח. שם הוא נרצח, במהלך הזה הוא נרצח. בא איזה מישהו וכו' וכו', דחף לו סכין, יצא לו מהטבור לגב, הוא גרר את עצמו, דפק בדלת, אמא שלו פתחה את הדלת, אמר לה מני אדרי, אמר לה את השם שלי, אמר לה עוד איזה שם, באמת. עם כלי ביד, כדור בקנה. כלי ביד, כדור בקנה. אמר לאמא שלו את השמות, באמת. אני הייתי באילת, אני לא עשיתי כלום, שום דבר, רק שמו לי ברזל ברוש, לחץ, לא יצא כדור. לא עשיתי כלום, השם עדי בשמיים, בורא עולם. גדל והתקדש שמר הבא. רק הקדוש ברוך הוא עילת העילות, יודע שאני שומר את הברית. לא פוגם, לא מוציא זרע בטלה. אומר הזוהר הקדוש, מאן דנתיר עוד ברית קודש, קודשא בריך הוא נתיר לה. מי ששומר את הברית, בורא עולם, שומר אותו. שומר עליו מכל משמר, אין משמר כזה בעולם. 10 מאבטחים לא יביאו אותך למצב מה שבורא עולם ישמור עליך. וזהו, עילת העילות בסיבת הסיבות. אז לא מספיק שלא יצא כדור, גם הוא נרצח באותו לילה. זה לא אני. זה קרה באותו זמן, שתבינו. באותו זמן. לא עכשיו שהוא שם את הכלי בראש, לוחץ לא יצא כדור, ואחרי שעה הוא נרצח. בזמן שהכלי בראש, והוא לוחץ, בורא עולם עדי, השם עדי בורא עולם, הוא קיבל תקירה, נכנס לו חרב לבטן, לא סכין, חרב, מהבטן, מהטבור, לגב, יצא לו מהגב. הקדוש ברוך הוא עילת העילות בסיבת הסיבות. משפט, גם מישהו משפט בתיק הזה וזה, אז הוא שהוא משפט חף מפשע. בן אדם משפט 8 שנים בתיק הזה. חף מפשע לא היה שם בכלל. רק בגלל שקוראים לו איך שקוראים לפלוני. לא לי, כי אני הייתי מני. מני אדרי זה היה רק שם אחד בכל חיפה, בכל הצפון. אבל השם שלו, יש ים שמות כאלו. כמו שאתה אומר בעדה האתיופית, אברהם, יש הרבה אברהם, נכון? אז ככה קראו לו. שבעדה המסוימת הזאת, יש הרבה שמות כאלו, עצרו אותו, מישהו שבכלל לא היה ולא קשור. לא קשור, אני אומר לכם נאמנה. תראו איך אנשים נשפטים חפים מפשע רק לסגור תיקים, ידוע שזה קיים. קצינים סוגרים הכל, מעלילים, סוגרים, תופרים תיקים לאנשים חפים מפשע. רק לסגור את התיק, שלא היה תיק של רצח, פתוח. תפסו מישהו, אני הייתי בבלגיה, אני ברחתי כבר לחול, לא עשיתי כלום, שום דבר. הייתי שם, אז מה אם הייתי שם, אז מה עשיתי? לא עשיתי כלום, שום דבר. אבל מי שהרג אותו, עשה מצווה. שימו לב, מה זה הבא להורגך, השכם להורגו? מי שהרג אותו, עשה שם מצווה. אפילו אם אני רואה שמישהו בא עליך ועשה לך את זה מצווה עליי, לעשות את זה, להרוג אותו. כי יש לו דין רודף, וזה רמב״ם, בלכות רוצח, הרמב״ם כותב, אתה חייב להציל אותו. בהתחלה אם אפשר ברגליים להוריד אותו, טוב, אי אפשר גם בראש. הלכה בשולחן ערוך. אבל זה בסיטואציה. זה בסיטואציה, לא שאני בא עכשיו על מישהו, חכה לו בגינה, מוריד לו את השלטר, נותן לו להוציא, להדליק את האור, מפרק אותו. לא בצורה כזאת, זה לא נקרא אבל הוא ניחש כבלוגו, זה רצח גמור. הלכה, הלכה. הלכה, הלכה. לא נדביק למישהו מיתר, יעלה לאוטו, אני אלחץ.
לא, לא בדברים כאלו. מי שעושה דבר כזה, הוא ירצח. הוא ירצח. ואני מכיר הרבה בחורים שעשו את זה, וכולם נרצחו. ואתם יודעים מה החידוש? תראו את בורא עולם. הנה אני משתף אתכם בחידוש אדיר. היה איזה בחור אחד שהוא היה יוצא סיירת קרבי. אין לו עבר, אין לו טביעת אצבע במשטרה. לא קשור לעבריינים, לא כלום, רק הוא היה בשכונה. היה בשכונה, אבל בדרך טובה והכל כמו שצריך. הצליחו לפתות אותו ולהביא אותו למצב שהוא יפרק מישהו. אני יודע שנתנו לו 300,000. 300,000 לפרק איזה פלום אחד. עכשיו אין לו שום עניין איתו. והוא עשה אותו. הוא עשה אותו וחזר לחיים שלו. עכשיו הוא לא עבריין, מי יפרק אותו? איך הוא ימות? הרי בורא העולם אמר, שופך דם האדם באדם, דמו יישפך. ריבונו של עולם, איך אתה שופך דם של מישהו שהוא בכלל לא קשור לכלום, הוא לא בעולם הפשע, ואלה היה נמצא בתמונה, אולי יראו על מישהו, יקבל כדור. מה התשובה על זה? משהו! עקבתי, עקבתי, איך הוא נרצח, אתה לא תאמין. והוא לא קשור לכלום, והוא פרש, ולקח את הכסף, פתח לו עסק, היה לו איזה 24 כזה שבטוח, בקריות, ופרש, והתחתן, ועשה דרך, והוא בדרך טובה, ותמיד היה בדרך טובה. רק דפק איזה גיחה, פירק מישהו וחזר לחיים. תקשיבו טוב, אחים יקרים. אני הייתי עד לזה, לדבר הזה, להשגחה האלוקית הזאת. הוא, הבן אדם הזה, היה לו רכב, סתם דוגמה, 528, בסדר? ב-528. ואותו אחד שרצו לפרק אותו, גם יש לו בעת ולבנה 528. הוא חנה לו בדיוק בחנייה, לא קשור לכלום. הוא ירד בכלל, הוא הגיע לסיטואציה, בכלל במקום אחר. הוא חונה את האוטו שלו, טעות בזיהוי, חונה את האוטו שלו בדיוק במקום שבו הוא לפרק את פלוני אלמוני. לפני 10 שנים גר, לא? היה צדיק? לפני 10 שנים לערך. סייעתא דשמיא, אני לא אומר לכם את השם של הרכב, כן? סייעתא דשמיא, והוא אוכל פירוק. של הפירוקים. מאפס בדלת, מאפס הוא מקבל 9 כדורים. 9-10 כדורים. בן אדם עשה את זה בינינו בפחד. מי שבא לפרק הוא עשה את זה בפחד. כי אם הוא מסתכל אותו בפנים, הוא רואה שזה לא פלוני בכלל. אבל הוא בא, התקרב עד לרכב, פעם, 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 פעם. אני שומע את כל השכנים מסכן, איזה אדם טוב, איזה איש טוב, לא מגיע לו. איך רצחו אותו? לא מגיע לו? הכי מגיע לו. קודשא בריך הוא אבי דינא בלא דינא, וכי בורא עולם עושה דין בלא דין, אין דבר כזה בעולם. רק אתה לא מבין את זה, כתוב בפתח אליהו הנביא זכור לטוב. לית מחשבה, תפיסה מחכלל. אין מחשבה שתופסת בבורא עולם, מלך העולם, בדיוק של הקדוש ברוך הוא. אי אפשר להבין את הדרכים שלו. לכן זה אדם ידע, שמה שאתה תעשה, אחי היקר, ליהודי אחר, חייב, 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 חייב שזה חוזר. חייב שזה חוזר. וראיתי את זה בכל מקום. שמשמור עליכם, כן. שואלים באתר, בשידור הרב, מה כל כך חמור בהלוואה בריבית? רוצה בן אדם להתפרנס, לעשות קצת פרנסה, אין לו כוח לעבוד קשה. כן. מה יש אפשר לעבוד? מה יש בהלוואות? הרב, יש כאלה שנים יותר, לא? מה כל כך חמור בזה? שואלים באתר, הרב. אסביר. אין פה מלווים, כולם צדיקים. רבותיי. כולם פה מלווים. אל תגלי, רבת מגלה, רבנים. כולם פה לא מלווים. כולם צדיקים, רוצים להתפרנס, רוצים לחיות חיים. אבל בואו נבין משהו קטן, בסדר? זה חשוב שנשמור עליכם. כתוב, נבין רק כמה דברים, בסדר? כתוב, הגמרא אומרת, אני אגיד ואני אגיד גם את התשובה של זה, את הרפואה של זה, אני לא אומר רק כמה זה פצצת אטום, ואני גם מביא גם את הרפואה. רופא טוב, מגלה חולי וגם מביא רפואה ומרפים ובעזרת השם לתקן העולם במלכות שדי. כתוב הזוהר הקדוש אומר, אדם שמלווה ברבית, אין לו חלק לעולם הבא. באמת. אחי מקרים, אני לא רוצה לעולם הבא. ומי נסביר. נסביר רגע משהו, בוא ניתן קצת ככה. מי שרוצה לעזור וקשה. אין בעיה, נסביר לא, גם. רגע, הוא שאל שאלה יפה. נסביר. מי שעזב את זה... נסביר גם, אח שלי. איך השם שלך? עמוס היקר. עמוס היקר. גם אלה שמקבלים את האמיר. אתה מכיר את האמיר פה? אמיר סעדה. שמשמור עליו. גם אלה שמקבלים את האמיר.
כן, אחלה אמיר. אחלה אמיר. היינו ביחד, תקופה הרבה הרבה ביחד, אשר לשמור עליך, הסתכלתי עליך, חשבתי זה אמיר. מקבלים היתרים, חושבים שזה בסדר. הרב אמר. בלי הקיצות. בואו נסביר, בואו נפתח את הדברים, בואו. הנה פותח. נפתח קצת את הדברים, נראה את הדברים, השם ישמור עליכם, ואני גם אסביר איך לעשות את זה, מה אתם רוצים? שיהיה בהיתר ולא ביישום. ויהיה לך ברכה גם. אבל יש תנאים, יש א' ב' ג' ד', ואם תעמוד בתנאים, אשריך את המלך, תהיה שותף שלי גם. עזור לנו גם. בעזרת השם, השם ישמור עליכם. ב-10% אין היתרים. בוא נראה, גם ב-20% יכול להיות היתר. בוא תראה. בוא תראה, מה, אתה יודע מה זה היתר עסקה? גם ב-50%. אתה יודע מה זה היתר עסקה? קח 100,000. אני איתך 50-50 תח עסק, אני שותף שלך. שותף שלך, זה היתר עסקה. היתר עסקה, שנייה צדיק. כולם קשובים דום עכשיו. בכבוד, בכבוד צדיק. רוצה להגיד משהו. היתר עסקה לכל בן אדם. לכל בן אדם, מה הבעיה? מה, לא הבנתי. איפה אתה עולה, אני הצדיק? שמוע. לא רוצה להשתמש בזה. כן, בסייעתא דשמיא. תמקד את המצלמה. עליי, עליי, המצלמה עליי, אל תדאג, צדיק. זה זכות עכשיו, עכשיו זה לקדש עם שמיים, זה לא בתחנה, זה בסייעתא דשמיא. אמרנו ככה, קודם כל נתחיל קצת בפצצות. בואו נתחיל קצת בפצצות, השם ישמור עליכם. קצת מה התורה אומרת. התורה אומרת, זה גמרא במסכת בבא מציעא בדף עין א', הגמרא אומרת, כל המלווה בריבית נכסיו מתמוטטים ואינם עולים. אינם עולים. ואת הגמרא, מה הקושייה? בהתחלה הגמרא אומרת, כל המלווה בריבית נכסיו מתמוטטים. אז הגמרא אומרת, גם צדיקים נכסיהם מתמוטטים. ואת הגמרא מתמוטטים ועולים. מלווה בריבית מתמוטטים ולא עולים. מתמוטט ולא עולים. כל מה שהוא חוסך, וכל מה שיהיה לו, יהיה לו מיליון, ושתי מיליון, ושלוש מיליון. ואני מכיר קווים שמשמור עליכם, מהדרום ועד לצפון. ואני אומר לכם, בבחורים, בשמות, הכל, בכספים, ים, ים. קווים של 15 מיליון, 10 מיליון, 12 מיליון בחוץ ככה. תבינו מה אדם גורף. כל חודש, זה ים של כסף. אבל מחלות, תמיד אמרתי, זה ארגזים של מחלות, ארגזים של מאסרים, ארגזים של צרות. ים אנשים בוכים, ים של נרות נדלקים, כך אדם בוכה בצדיקים, האמא שלו בוכה, מתי כבר אותו אחד חס ושלום, לא עלינו לא עליכם, ימות, שיגמר כבר החוב הזה, כמה אדם יכול לשלם, די, כמה זה, כמה זה, כמה זה, והוא רחום, וזה גם סכנה גדולה, כמה אדם יכול להיות חביב, כמה ייתן, כמה זה, דופקים לו, תשמיים לו, מתשמיים לו, וואלה ברחוב שלך אני הולך קונה ברזל, ויאללה תבוא כפרה עליך. תבוא, נשמה וכו' וכו'. אדם כמה פעמים יכול, כמה יכול לתת ולתת ולתת ולתת. עכשיו יש לי סתם דוגמה, להביא 20,000, החזרתי כבר 50,000. די, עזוב אותי. לא יד ממני. יאללה, בקיצור, הרב. אתה מבין? וסייעתא דשמיא. פצצות. אומר וסייעתא דשמיא. אומר הזוהר, בדין תורה בידים, מה אתם רוצים? עזבו אותו. כולם צריכים תשובה, יש פה מישהו שלא צריך תשובה. אני לא אסתכל על אחד על השני, אסתכל רק עליי. כולם צריכים תשובה. אומר רבי שמעון בר יוחאי, אין לו חלק לעולם הבא חס ושלום. תכף אני אסביר מה לעשות שיהיה ולעשות תשובה וכו' וכו'. תכף נסביר את זה. אין לו חלק לעולם הבא, נכסיו מתמוטטים ואינם עולים. חס ושלום נקרא שופך דמים. חס ושלום אין לו חלק באלוהי ישראל. כאילו עובד עבודה זרה. דברים מאוד קשים. והזוהר חותם את זה בסוף ואין לו תחיית המתים. גם לא קם בתחיית המתים. והוא רחום מחפר עוון. זה מדובר על אדם שמלווה בריבית לאנשים ובא עליהם ומצייר אותם ועושה. גם אם לא בא עליהם ולא מצייר אותם, מלווה בריבית, עליו נאמר. אם הם באים, הם צריכים עזרה. שנייה, רגע, הנה רגע, רגע. אתה יודע מה, בוא נזרום. אם הם באים, בא מישהו מה למלווה, אמר לו, תסתדר איתי, ובאת לקראתו. אז לא. תבין, עד עכשיו אנסת אותו, עכשיו אתה בא לקראתו. תבין. הוא גם בבעיה, שתדעו. המלווה, הלווה, כולם העדים, כולם בבעיה. רגע, שאלה. כן. הוא עכשיו בא אליך. כן. אתה לא רוצה לתת לו. נכון, אז הוא בא אליו. הוא בא אליי, אני לא רוצה לתת לו, אז הוא ילך להוא. כן. יפה. אבל אם אתה קונה בזה סחורה... עכשיו, הוא יעשה לו את זה ב-10%, אני ב-5%. נכון. נכון? אני אאנוס אותו לא הרבה, אני אאנוס אותו קצת. חלקית. תבין, אמר לי מישהו הרב, תשמע, יש פה אינפורמציה, יש פה כזה. הרב לבנק מותר? מיליון וחצי, הנה אני אסביר צדיק. אני אסביר הכל, אני אוהב אתכם אהבה גדולה. אתם תבינו עכשיו מה אפשר לעשות ואיך לעשות.
והכל יהיה בסדר, בעזרת השם. ונהיה שותפים גם, יהיה לנו אחוזים גם לכולל. יש לי כולל של אברכים בכותל המערבי. תפללו עליכם, תזכו לתשובה שלמה, נזכה כולנו, אמן. אז בסייעתא דשמיא, אם אדם מלווה בריבית, אני מלווה בריבית, אני נותן רק ב-5, ושם מלווים, זה ב-10%. אז אני בא לכאורה, עשיתי דבר טוב, אני בא ועוזר לאנשים, אני רק ב-5, והוא ב-10. לא שום דבר, דין פרוטה? דין 100. כדין 100. אתה בבעיה, כאילו אתה מלווה לו ב-10 וב-20%. זה לא משנה לשם, מה זה משנה, אתה עושק אותו בזה או בזה? ואם הוא כבר חייב ב-10, ואני מול את החוב, שיהיה חייב ב-5? בקיצור, איך כאלה שיש להם יותר? הבנתי, אני אסביר עכשיו. לא, הרב, כן, אם מישהו עכשיו מלווה לו, מישהו מלווה לו ב-10, אז אני נותן לו חבילה, לך תסגור את החוב, עכשיו אתה חייב לי ב-5, לא ב-10. זה בעיה, שלי יקר. הוא אוכל מנת חזיר, באתי ואמרתי לו, תאכל חצי מנה. אז איך כאלה שיש להם יותר? מה אתה אח שלי, קודם כל בסדר, זה מובן? אוכל מנה חזיר, באתי לו, אמרתי לו, בוא תאכל חצי מנה. אז מה, זה עכשיו יהיה מותר? לא, זה חצי מנה, זה חזיר. אתה מבין? שם יעזור, עדיין האיסור הוא קיים. אתה מבין, צדיק? האיסור עדיין קיים, וזה עומד על תילו. שם יעזור. עכשיו צריך לדעת. בורא העולם אמר, אם כסף תלווה את עמי, אם אתה תעשה מצוות הלוואה, אני אתן לך פי כמה וכמה. רק שזה יהיה בלי ריבית. אם זה בריבית, יש לזה דרך, אין בעיה. כך, יפה, איך הדרך? אתה בא אליי, אתה עולה לירושלים, תמיד אמרתי, מי שרוצה, יש לזה... זה הרבה מאוד הלכות, שתדעו. מי שבא ורוצה את היתר עסקה, אני אפילו אני לא עושה לו את זה. אני מביא אותו לדיין, שימו לב, אני מביא אותו לדיין בירושלים, אני יושב איתם, יושב ביחד איתו גם, עם הדיין, והדיין... בונה לו את כל היתר עסקה על פי כל מה שקורה בשטח. הרב יודע פחות או יותר איזה כללים יש בהיתר עסקה? בטח, בסייעתא דשמיא, אבל תדע שבהיתר עסקה הזה, אני בן אדם בא עכשיו ללוות כסף, אני נותן לו הלוואה, אני שותף איתו. מה זה 10%, 20%, 30%? קח 100,000, אני שותף איתך בפנים, 30%. פתח את העסק, תצליח. אבל אם הוא נפל, נפלתי איתו. הבנת? אני שותף איתו, הבאתי לו כסף, היתר עסקה. מה זה היתר עסקה? אנשים בכלל לא הבינו מה זה היתר עסקה. אנשים צועקים על הרב, אין היתר עסקה, אין דבר כזה, כי הם לא הבינו מה זה היתר עסקה. רק לעצמאים? יפה מאוד, השייח אמר, רק לעצמאים? אז לא. בדרך כלל כן, זה ההיתר. גורף, לכל הדעות, זה ההיתר. עכשיו, אם אני נותן לו לשלם חובות, איזה עסקה יש פה? או שאם אני נותן לו לחיות, לעשות שבת, איזה היתר עסקה יש פה? אז יש תשובה של השואל ומשיב שיש אפשרות כזאת בתנאים מסוימים. Okay. בתנאים מסוימים. אבל רובה דעלמא, היתר עסקה, היתר, זה היתר של להלוות לו, למה? לעסקה. כך תעשה עסקה, ואני ואתה שותפים. 20%, 30%, מה שאתה רוצה. לא, כן. לא חייב כסף. סליחה שלא רואה את זה, אבל זה כאילו משקר את אלוהים. לא, זה לא משקר את אלוהים, תן לי מאלף, אני מתחס, יש לי רעיון טוב. נרוויח, רגע, סטנה. מה לא פחות תעביר לי? יש לו רעיון פיצה, אין לו כסף. נכון, מה הבעיה? אין פה מה לשקר, אח שלי יקר. מי שרוצה את הכסף, הוא מנגר את אמא שלו. עזוב מה ימכור את אמא שלו, אני לא מדבר על זה, אני מדבר עכשיו על המציאות. מה הבעיה? מה הבעיה אני לוקח ממך 100,000? תשמע רגע. אני רוצה לפתוח חנות של ספוץ סתם. בסדר? אני מנחם. יש לי היום מוניטין טוב, מכירים אותי, ברוך השם, סומכים עליי. יופי, אני רוצה לפתוח עכשיו חנות של זה, של סתם תפילים, מזוזות, ספרי תורה. שמע רגע, שנייה צדיק. רגע, לפני זה לשם, לפני שתספר עוד קצת. בוא נבין, אתה לא מסובך, אחר כך עוד קצת. אז אתה, אני בא אליך, אני בא ללירן, אני אומר לו, לירן לשם, עמוס, אח שלי יקר, תשמע, יש לי תוכנית טובה. בסייעתא דשמיא, אני רוצה לפתוח חנות של סתם בירושלים. אני אומר לך, לך, מכירים אותי, אנשים ים יבואו אלינו, יקנו מאיתנו מזוזות, תפילים זה. אני רוצה 200,000. אתה אומר לי, אני שותף איתך, אין בעיה אח שלי, כמה שזה? 20%, 30%, אני מסכים, תן לי את הכסף הזה. עכשיו כל הכנסה, כל חודש, אתה מקבל את החלק של 20-30% אח שלי. ואני גם אחזיר לך את הכסף. לא הרווחת. לא הרווחתי, אסור לך לחזור עליי. נפלנו ביחד אח שלי. מקובל? מקובל, לא, עזוב מה עושים. תכלס, נפלנו ביחד לשם. מה אתה רוצה? זה יותר עסקה. זה, זהו, חזק הוא ברור.
זה לא מה שאתה עושה עסקים, אח שלי. זה את הנזכר. עסקים חוקיים. כן. היתר עסקה זה שותפות. כן. זהו, שתבינו מה זה. אז הרבה אם הוא חייב כסף בסכום מסוים, אתה בא עושה לו פחות מהסכום שהוא חייב. יש שאין בזה שאתה עושה. זה שאתה עושה לו אין בעיה. אתה חופר לו שם. אני שואל שאלה. אני שואל שאלה. למה? אני באתי מהאחר הזה. כן. אני אגיד ככה את המילים, אני באתי מהאחר. כן. זה עכשיו מה שאתה אומר. מי ששותה אוכל לברך, תעשו מזונות, שהכל, תזכו. מצווה גדולה, כן עמוס היקר. הוא גם מכיר. אני הבאתי כל החר הזה, כל הזה כבר בחשנו את זה 200 שנה. כן. מה שאני בא להגיד לך זה, שמה שאתה אומר זה שותפות. זה אתה מחפש שותף. בדיוק, זה אתם מסכן שלי. אבל כל המלווים בריבית שיש במדינת ישראל, הם לא רוצים להיות שותפים. כן. הם רוצים בטוב וברע לאכול אותך. בדיוק. וזה מושלים את עצמם. אבל המלווים הרב נהנים בעולם הזה, בסוף זה קורה. זה לא בסוף. בסוף לכאורה מי שישמע, בעולם הבא, לא יהיה לעולם הבא, לא. אני אומר לכם שפה בעולם הזה, חס ושלום, לא אנחנו. לא, מי שמתעסק בריבית. כן, נכון, מי שמתעסק בריבית, כן, נכון. בסוף מקבל את זה, אם לא יעשה את זה כמו שזה בהלכה. עכשיו, אלירן שאל שאלה יפה. גם בנק לוקח ריבית, אתה לא יכול להרוויח. אין בעיה, אלירן, בנק לוקח ריבית, יש אבל את הכללים. לכן, יש כללים, אח שלי היקר. אתה רוצה לעשות הלוואה, לתת, אין בעיה. אם אתה לא תחזיר, לא יהיה איתך טלפון, איפה הכסף, אני אמר לך, זה בעיה, בעיה. זה לא בהוצאה לפועל, בחוק, זה חוק. נו, לא בהוצאה. בסדר, אבל הוא לא דפוק לך בדלת, הוא יוציא לך חדישה, ויגיד לך, אני דוקר אותך, אני לא תשלם את הכסף. הוא יש לך הוצאה לפועל. ככה, כי זה החוק, אתה חוק במדינת ישראל. אתה מדינה דמוקרטית, בלי מקור, בלי מקור. מנהג המדינה, מנהג המדינה, לא יתקרו אותך ולא יראו בך, ולא ולא ולא. הבנקים מנצות לפועל. שווים באמת יש לאדם רכוש, הוא יכול לתת רכוש על הלוואה שהוא לקח וכו'. אבל עוד הפעם, תלוי, יש בזה הרבה הלכות, לכן אני אומר לכם שאני אפילו אנוכי עבדכם, אבל פי שלמדתי, אבל יש עוד הרבה ללמוד, אני לא מתעסק בזה מהחומרה שבדברים. אני מביא את האדם לדיין, אני יושב איתו מול הדיין, הדיין שואל שאלות, שואל אותו שאלות, מקיף איתו עוד שאלות, עוד שאלות, עוד שאלות, עוד שאלות, עד שהוא סוגר איתו את כל הפינות, והוא בונה לו את העסקה, אם באמת הוא רוצה. הנה, עכשיו הייתי עם בחורים מאור יהודה, בחורים מאור יהודה, באו ירושלים. רצו את העסקה? רצו את העסקה שלי היקר, ועשו, וברוך השם עובדים, ויש פרנסה טובה. והולכים אמיתי ככה, כך, ישר. בורא עולם, אומר לי הרב אני שותף של בורא עולם. מה צדיק? הנה אלירן, אני רוצה להיפגש איתך לעשות את זה. אלירן בעזרת השם יתברך, יום ראשון יעלה לירושלים, או ראשון, או שני ראשון. עולה אשריך, מי יעלה בהר אדוני? ומי יקום במקום קודשו? אשריך. מובטח למי שיעזוב את זה הרב שהוא... מובטח למי שיעזוב את זה, ויתעסק בזה בהיתר ולא באיסור, ברכת אדוני. היא תעשיר. מה אתה רוצה? בורא עולם אומר, בחנוני נא, בזאת. לא רק מעשרות, צדקות. הרב תופס את המילה, יוצא שם עולה אליך עד עד אם צריך, ועושה מה אתה אומר אמן. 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 אבו סיין, אחרי לך. אלירן לוי בן קארין, השם שמו. אלירן לוי בן קארין מקבל על עצמו לעלות לירושלים. כבוד הרב, תעשה לו שקט בישיבה. לשבת, יבוא, יהיה איתי, אל תגיד הרב, אני תגיד את הרב באהבה. יהיה איתי, למה לא? הרב, מחילה, לא סיימתי הרב. תהי בריאה עם השאלה. מחזיק תורה כבר שנה בעין רב. מחזיק תורה. עכשיו זיבור. עכשיו זה הזיבור. לעילוי נשמת אדיר בן גאולה. אה, אלירן, אתה צריך להם תשפור. אלירן, היקר, שמשפור עליכם אמן. צדיק. אז אלירן מקבל על עצמו וכל החברים היקרים, בעזרת השם שיהיה ביתר ולא בייסור. אמן, אמן. בעזרת השם לעלות לירושלים, לפני הדיין. איך הוא אמר, שמתם למה הוא אמר? הוא גם ענה על זה אמן. מה שיגיד לי הרב אני עושה, אמן. יאמר לי סביבה. או, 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 או
שואלים באתר מה... רגע, לפני שואלים באתר, רגע, סטנדה. שואלים באתר, רגע, רק נפרק את הדבר הזה. בסדר? זה מובן, כי הוא רוצה להגיד משהו הצדיק הזה. לפני שנעבור לעוד שאלה. אתה סיפרת מה יהיה לאדם שיעסוק בזה. מה קורה אם אדם החליט לעזוב? כן. האם נשכח לו? יפה מאוד, מה... יש לו סליחה או שיחזור? יש מחילה למי שעסק ברבית. יש לו מחילה, היום הוא עוזב את זה, שומע את הדרשה, הרב תודה על הכיפק, פתחת לי את העיניים, תודה רבה. אני עוזב. כאשר לכל החברים, תחזירו לי קרן, כמה לביטים? 20 אלף עוד לא הספיק להחזיר אותם? עוד לא הספיק להחזיר? או ביתר. תחזיר, אם יחזיר, מחול, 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 מכיר ים בחורים. איזה כוח צריך, אתה יודע, בן אדם נותן לך. נותן לך כל חדש, לא עושה בעיות. אתה גורף כל חודש 100 אלף, 200 אלף, הוא מתקשר לכולם, ואומר להם, לא לתת לו יותר, הוא לא לוקח יותר, זה מחול, תגידו תודה לבורא עולם, בורא עולם אוהב אתכם, ולא לוקח בזה יותר. קודם כל, השם יחזיר לו פי מיליון. קודם כל תדעו שזה מהלך גברי, שאין כדוגמתו. והשם יחזיר לו פי מיליון. חזק ביותר, השם יחזיר לו פי מיליון אמן, לכל אחד ואחד מישראל. אבל, תדעו משהו. אשריכם, השם ישמור עליכם אמן. יש אלירן? יש, הרב. אני אומר, אחי היקר, איזה כבוד הוא נותן לבורא עולם. איזה כבוד, ותבין, זה אחים שלנו. לקחתי כבר מה מגיע לי. עכשיו אני ממשיך, אתה יודע, כל יום הוא מצפת, כל יום הוא מקפיד, כל יום הוא בצער. לפעמים גם לא שנים, אנשים רוצים להתפרנס עוד לעוד דברים, אתה מבין, זה לא רק החוב הזה עכשיו. אני מדבר בתור, עכשיו ממקום, שאליי מתקשרים. הרב כפר לך, תקשר לבחור ההוא. מחפשים אותי, זה מה קרה? הוא אומר, הרב, אני זה, לקחתי 30,000, הרב, החזרתי כבר 70. מה זה שהיה לו מזמן? החזרתי כבר 70, הרב, רוצה לחיות, רוצה להתחתן, רוצה בית. אמא בוכה, הוא בוכה, בצער. מה אני אעשה, הרב? מה אני אעשה? לא רוצה להסתבך, לא רוצה זה, לא זה, לא זה. השתבך המורה. אז יש הרבה כאלו אנשים, אתה מבין? אז הם מרגישים כאילו חס ושלום מרומים, ובאסה, ולוקחים מהם, וחרוע, וכו'. תמיד שוכחים כבר, טוב, דעת מה כבר עזרתי, נתתי אותה כבר פעם אחת, עוד פעם. עכשיו מרגיש כאילו לוקחים לי חרוע, אורגינל. תמיד תהיה במקום עכשיו של אותו פלוני. לוקחים לי חרוע, עכשיו אני עובד כל החודש, ואני בא וכו' וכו'. בקיצור, זה מה שזה, זה לא פשוט, לא פשוט. לכן אדם שעושה מהלך, הנה לירן אמר, אני עושה מהלך, וכל מי שפה בעזרת השם. עכשיו פה שותף לירן? לא, לא פה. לא פה. אתה צריך להודיע לו משהו? מה אתה עושה? צריך להודיע לו. הוא מברך. איך שלא יהיה, אם הוא לא מסכים. צריך להודיע לו, אבל לא לכבד את זה הרב. יפה, אם הוא לא יסכים, אתה עושה את מה שצריך. את החלק שלך, בחלק שלך אתה עושה מה שצריך. כן, כי אמרנו מה שיגיד הרב, האמן, והכל אשריך. מה שיגיד הרב. אשריך. וואי, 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 וואו. חזק אותו, חזק אותו. אני יודעים שנצלח לו אחרי שהוא עזב וזה. אז רגע, הנה בדיוק זה מה שאני רוצה להגיד. עכשיו נגיד שהוא עזב, זה מה שאמר עמוס. עזב את הכל, הלך, עשה תשובה. תלה את הנעליים, מה שנקרא. עושה תרים, עושה תרים, הרב. אין בעיה, רגע, רגע, לפני זה, אני עכשיו אתן דוגמה. לא, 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 עזב, תלה נעליים. אלירן, כן, אין בעיה, זה תרים. עכשיו אני אומר על מישהו שהוא לא רוצה להמשיך. כן, עזב, עמוס, דוגמה. בסדר, דוגמה שעמוס שאל מה ששאל. עכשיו עזבתי את הדרך הזאת, אני ברוך השם בדרך טובה, בדרך המלך, הכל טוב. הולך, פותח איזה משהו טוב, בבינה, דרויש, הכל טוב. השתבח הבורא בכל העולמות. אתם יודעים מה קורה איתו? הוא חוזר בגלגול. הוא בבעיה רצינית. יש גם אחר כך בעיה. איפה כל אלו שאנסתי אותם? עד כדי כך? עד כדי כך, אמת, שימו אותה על השולחן, אי אפשר להקים את הדברים. כל אלו שעשיתי את זה, גזלתי אותם. בינינו זה נקרא גזל. בסדר, בן אדם נתן. נתן, החזיר את החוב, החזיר עליו עוד הפעם, נתן זה. כמה, אבל הוא לא מרגיש שזה כמו שאמרתי? אז עכשיו זה גזל. ועכשיו צריך להשיב את הגזלה, עמוס. עמוס היקר. פעם שמעתי איזה רב שאמר, אין תשובה על ריבית. אמרתי, מחילה, הרב צריך ללמוד עוד קצת בשביל להבין, שיש תשובה על ריבית. דחק את כולם לפינה, ואמר להם איזה תשובה שזה רחוק. רחוק, חבל מאוד. כאב לי לשמוע את מה שהוא אמר. אם הוא היה לומד כמו שצריך, הוא לא היה אומר את מה שהוא אמר. אין תשובה על ריבית, אין דבר כזה בעולם. ריבית זה גזל, אחים יקרים. מה זה ריבית? לא תהיה לו כנושך, אל תנשך אותו, אתה נושך אותו, אתה לוקח ממנו כסף, זה גזל. נשך. נשך, כמו נחש. רב,
לשאלה. אז רגע, רגע, אני רק רוצה עכשיו את העניין של התשובה לעמוס, אני עכשיו נותן לעמוס. אתה עולה, עושים עם הדיין מה שהוא יגיד ומתקדמים. עכשיו, מה עושים גם שמתקדמים? גם לשיטה שלך אתה צריך את מה שאני אומר עכשיו. שכל אלו שגזלתי אותם, אני צריך להחזיר להם את הכסף. למי? למי שקיבל על עצמו תשובה, רבותיי, תקשיבו טוב. מי שחזר בתשובה, אתה בבעיה איתו. אם נתת לאדם מחלל שבת בפרסיה, מה תאווה? אבא, אתה לא צריך להחזיר לו. כך כותב הרב עובדיה, אתה לא צריך להחזיר לו. אם הוא נשאר ככה אותו דבר, אתה חתכת שינית את הדרך? נגמר. אם הוא חזר בתשובה, יש בעיה. זה מחזיר לו. אחורה הוא מחזיר בבעיה, זה בעיה גדולה. כן, אם זה שלקח... אם אתה נשאר, זה כל טוב. אם זה שלקח, חזר לך בתשובה, אתה בבעיה. למה? כי הוא עומד לפני לך בתשובה, אתה גזלת אותו. אתה גזלת עכשיו מישהו שהוא בתשובה. מתי מותר להלוות בריבית בדיעבד? אני מדבר על דיעבד. כוונה שעבר ועשה. לא לקום ולעשות. כי זה מחלוקת בפוסקים. למי שמחלל בשבת בפרסיה, מעיקר הדין היה, יש, שיטה וכו', שולחן ערוך, שאפילו הוא עושה את זה לתיאבון, לתיאבון אפילו. לא תגיד עכשיו שהוא שוגג, הוא לא יודע, הוא יודע, ועושה את זה במזיד ולתיאבון, או במזיד או לתיאבון, לא משנה. בכל נופן, מעיקר הדין, בדיעבד, אם אני פורש, אני לא צריך להחזיר לו את הכסף. כך פסק מרן, שולחן ערוך, אפשר לראות את זה ביבי העומר, חלק יורד היה, סימן ת', חלק ת', סימן ת'. אצלך אף אחד לא חזר בתשובה, אתה לא חייב לאף אחד כלום. תעשה את זה אצלך. יפה. עמוס, גם אם הוא אומר לך שם, חזר בתשובה, תקשר אליו, שיגיד לך בחול. הבנת עמוס? שיגיד לך בחול, תגיד לו, אני מבקש, אם אדם מוכל, אני חייב, מישהו חייב לי 100,000. ואני מוכל לו, מחול, נגמר הסיפור, הוא לא חייב לי. אתם מבינים? לא חשוב. שנייה. אף אחד לא חזר בתשובה. אבל הוא אמר לי שחזר בתשובה. מי שלא חזר ונשאר חר ומחלל שבת פרסיה. מי אמר שהוא עושה את זה בכוונה? מחלל שבת. לא משנה, מחלל שבת. רוב שהשבת היא חמורה, יפה מאוד. קבל מהרב עובדיה עליו השלום. מרן פסק, השם ישמור עליכם. שאתה ישמח אתכם, אמן. הוא לא מחלל שבת בכוונה. הבנתי. הוא שומר שבת. מה שומר שבת? יוצא עם סיגריה בחוץ, מתנדנד, בחור טוב, בחור טוב. הכל דבש. בסייעתא דשמיא, אדם כזה נשמה, דינו כגוי שבכה בלילות ובכה בימים וחלל שבת בפרסיה, דינו כגוי. נגמר הסיפור, אני לא צריך להחזיר לו. נגמר. הבנת אחי יקר, זה הלכה בשולחן ערוך. אני לא אגיד לך, יקח על הכתפיים שלי, תראה לך אם אני טועה בהלכה הזאת, אני אצטרך להחזיר לו את זה. הבנת? הלכה ברורה, אמור לחוכמה אחותי, כמו שאתה יודע שאחותך אסורה עליך, ככה תדע דברי תורה. אני הקשבתי לך לשמוע מה אתה תגיד. אם היית אומר לי באמת שכמו שאתה אמרת לעשות מחול וכל זה, כן. אני הייתי עושה את הדבר הזה. אבל אמרת את המשפט, לא בגלל שמה שרציתי לשמוע, כן. אלא הקשבתי למה שאתה אומר. יפה. ווואלה, אצלי אף פעם לא חזר בתשובה. אשריך. בעזרת השם יתברך. בעזרת השם יתברך. עמוס, פרשת מזה? 12 שנה. תברך שם. מה עושה היום בחיים? קו חלוגה של לחם. איזה יום. אליפות עולם, שמשמעו. אתם תציבו בכל אמן. תציבו בכל אמן. תבורך. שלום, תצליחו בכל אמן. בסייעתא דשמיא. עמוס היקר, אנחנו רוצים להכניס. עמוס, שמשמעו. תציבו בכל אמן. עמוס, אנחנו רוצים להכניס ספר תורה. צריכים לארגן הלוואה ספר תורה, עכשיו זה המצב, לעשות הלוואה לספר תורה. אני בשותף רוצה. נו, אז אני, אנחנו דרכנו. אני מסדר את זה. דרכנו? דרכנו. היי לירן. כן, מסדר את זה. יש לחיצת יד? מה צדיק? הנה לחץ יד. מה כמה? הרב, יש 10 חודשים משהו מסדר את השלום, נכון? בסייעתא דשמיא, כן, אבל אפשר כבר להתחיל לכתוב שכל חודש אדם מקבל את הסכום? יום ראשון נבוא עם השותף, בעזרת השם, מסדר את זה. למה? אמן. הספר 120 אלף. כל אחד כמה שקלים. מה צדיק? כמה כסף רוצה? יש 20,000, בן אדם נתן 20,000. ועוד 10,000 עכשיו באתר הרב. מה זאת אומרת? עכשיו באתר, שלחו לי הודעה, 10,000. תעשה פעם. נו, אז נראה, עוד 90. עוד פעם? השם יהיה על מה שתרצו, רק אצלנו יהיה בבית מדרש. כן. בבית מדרש בירושלים. אתה יודע מי עוד לנו שבוע תשע. באהבה מתי שתרצו, ברחובה. אתה גם השני אתה מבטיח לי? אני מבטיח, תהיה גם לי פה ליד כולם, השבת הזאת תבוא, אני איתך. 15 שנה. הנה פה ליד כולם, תבוא השבת הזאת, אני איתך, אח שלי. מה אתה רוצה? כבר עליך. אני
אנחנו כל הערבים כפרה עליך. בין 10 ל-15 שנה. יאללה, שלי יקר. נו, אז עכשיו אנחנו נוציא את זה לפועל. אתה בא שבת או שבת הבא? אם האישה, אני מסדר לו בית, הנה פה מילה פה ליד כולם, הוא יבוא עם אשתו והילדים, ואני אסדר להם דירה שם. סדר לו מילה. ראשונה הוא נפגש איתה היום באשקלון. לא, הוא נפגש איתה בסוכות. פעם שנייה זה באשקלון, הנה. הנה החתן בעזרת השם. אשמח חתני, יגלה מולה, יישא ברחב את אדוני. שתהיה מלך, אמן לימור, מעניין הצידה. יישם אמור. עמוס, עמוס, עכשיו זה הלוואה ב... במצווה, תגיד לנו בעזרת השם, אני מחזיר, איתכם. איתכם כמה שקלים, כבודו יעזור לנו. נתקן, נתקן את הזה, אני אומר לך, התחייבות בכתב, שתי עדים, מה צריך? לספר תורה. הרבי, כבודו יגיד לי מה היכולת, מה אפשר? יאבא, יום ראשון, תזמין אותי לגמרי. אמן, לחיים טובים. השם ישמור עליך, זה עזרה גדולה, עמוס. עמוס, יהיה הכנסה, יהיה ריקודים, יהיה את השולחן ערוך. יש סנגוריה גדולה בשמיים וחוזר. הלוואה חוזרת. והלוואה בלי רבית. לא רוצה חזרה. בלי רבית. אתה עליך עם כל הערבים, אמן. כבוד הרב, שאלה אחרונה בעלה. כן. מה כל כך חמור בבן אדם שמנסה לשמור שבת ונופל, סיגריה פה, קצת אוטו, קצת ים? קשה לו, הוא נוסע מהישב, קשה לו לשמור. למה זה חמור? מה חמור בזה כל כך? לא, זה לא חמור, בן אדם משתדל, אבל לפעמים לא מצליח. וואלה, אני לא מדבר עליי. שומר שבת עמוס? לא, לא שומר שבת, אני לא מאשר בכלל. אבל אני הולך לבית כסף בפועל, שבת והכל, לא גם... מה חמור? אין עשר משפט, אבל... אתה בן אדם משתדל. שמע, אתה יודע מה מיוחד ברב שלנו? זה כמו שציצית. עמוס, אתה יודע מה מיוחד ברב שלנו? שומר את הענק ברבנים, אחי. כמו שציצית. אתה יכול להשים... איך הרב אמר אצלנו בבית כנסת, אתה יכול לעשות? הרב, מודה לעשות ציצית בשבת, הרב, אם אני מחלל שבת. בטח. הרב, שלא אם לא שומר שבת, יש... אם לא שומר שבת, מודה לעשות ציצית, נכון? הרב, אני לא שומר שבת, אני שם ציצית כבר שנה. ניסוי את הרב, תספר להם. אם אתה מוריד את הציצית, תוריד את הברית. ברית מילה זה מצווה? מצווה. אז מה, עכשיו אני אומר ציצית ברית לא? אז תהיה גם ריאה. הרב, אני שם ציצית. אני אגיד לך משהו, יש לך משהו אחד אצלי, בחודשים האחרונים. שיעמוד לך זכות כל החיים בעזרת השם. אמן, אח שלי. על הברית שאני אומר, תשמע, ניסיונות של העולם. אשריך. לא תגיד, אני נשוי ברוך השם, כן? אשריך, מה, אנשים חושבים מי שנשוי אין לו ניסיונות, ניסיונות קצת. לא, אמרתי איזה 3 חודשים, לא משנה. אמת, שמשמור עליך. מה יקר לי, מה השיעורים שלך? מה, לא הבנתי? מה השיעורים שלך? ברומניה? אשריך. ברזל, תודה לבורא עולם. עדו לאדוני כי טוב! תגיד לעולם חסדוב! בבלגיה. הרב, אני הייתי בבלגיה. הרב, אני לא שומר שבת, אני שם ציצית, ולפעמים חברים ראו אותי עם הציצית, אני כבר שנה שם ציצית, בגלל שותף שלי הוא... חזר. חזר. ולפעמים ראו אותי ציצית בשבת, בפנים, ואומרים לי, אתה שבחל לשבת, מה קשור ציצית? לא קשור, אח שלי. הרב, שמיר אותו אח שלי, הוא היה שומר ציצית בבלגיה. הציצית בבלגיה. זה הכי מודר, לא? איזה יופי. תית חלק, יפה מאוד. אבל תלוי, יש גם שנה. עסק, זה גם צמר יחילים. תראי את החוצה רגע, נראה אותה שנייה את הצמר הזה. אה, זה גופייה. הרב, רק יחילים. טוב מאוד, טוב מאוד, טוב מאוד. בסדר, כן, טוב מאוד. אבל היחילים זה הכי טוב, הנה, אתה רואה? זה השכפ"ץ, זה כל התורה מתקיים בזה. מי ששם ציצית כזאת מתקיימת בו כל התורה, כל מה שכתוב. אני 120 שקל שלם על זה. כן, בגלל שהחוטים וכו', אבל תדע לך, אחי היקר, שהציצית רחלים, זה נקרא רחלים, זה רבנו, זה השכפ"ץ העולם. קצת חם, אבל חורף עכשיו. בוא אליי לארון, תראה כמה ציציות יש לי, קצת חלק רק כאלה, אני יודע שזה הכי מודר. השם ישמור עליך, לירן היקר, הנה, אני אומר לך, צדיק, כל מה שאומר הזוהר. המדרשים, הגמרות, התורה הקדושה, תוציא, תוציא בחוץ, רגע, רגע, שירו כאיזה מצולם, עכשיו אנשים רואים, זה צמר רחלים, כתוב, וידבר אדוני אל משה לאמור, ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית, זאת הציצית,
שמעת תגיד ברופי האדם לא מקיים מצוות ציצית, מקיים מדרבנן, אבל לא מדאורייתא. אז כל מה שנאמר על ציצית זה נאמר על רחלים. מאוד חשוב, עכשיו גם חורף. אדם לא יכול להגיד עכשיו, תשמע, קר לי, מקר לי. השם ישמור עליכם. מה צדיק? ציצית חלק מה? ציצית שכפץ. אבל זה לא... כל שכפץ. שאלה כמה אתה... הרב, בחינה, הרב, שאלו באתר מה? רגע, רק נסביר, לפני זה, רגע, רבו שנסיים דבר, צדיק. מה, ציצית? אין בעיה, אתה יודע מה זה מצווה ציצית? משה, מה זה מצווה ציצית? מה שכפץ את... זה השכפת שהציל אותי, השם ישמור עליכם. זה מצוות ציצית, בן אדם פרק עליה מחסנית, עמוס מאה. איפה זה שתי נקודה? זה לא פוגע הרב. פגע? לא פגע במחסנית, תפילת מחסנית, 15-16 כדור. מרחק של 2 מטר, אתה יודע מה זה 2 מטר רבנו? 2 מטר שלא תדע לעולם, בו שתק יד, זה אפס. פרק מחסנית, ואני מקבל כדור ישר בריאה פה מצד שמאל. והכל טוב הרב. הכל טוב, אח שלי היקר. 16 כדור ואחד בראש. 16 כדור. 16 עוברים לי ככה ליד הראש, השם ישמור עליך, השם עדי בשמיים, בורא עולם עוברים לי כדורים ליד הראש. בורא עולם יעיד עליי, מנחם בן זהבה. אני אומר לכם דבר כבד מאוד, מילה כבדה מאוד, אני אומר לכם את זה, אחים יקרים. ובורא עולם יתגדל ויתקדש שמרבה כדורים, עמוס עוברים לי ליד הראש. שיצ'ן יפליקס. שחיקות הרב, שחיקות. על פיתה שנייה, מנחם, תסתובב. אני שם יד ככה על הראש, אני מסתובב שנייה, אני מקבל כדור ישר בריאה. אם הייתי נשאר עומד מולו, מה שנראה, על פי החשבון, ישר בלב. אני מקבל את הכדור הזה בלב. מסתובב, שנייה צדיק, אני מסתובב, אני שם יד, מסתובב, מקבל כדור אחד בריאה. כדור אחד בריאה, אני מתחיל לרוץ, עמוס, אני מקבל עוד כדור פה מצד ימין. בא לרוץ עוד קצת, לא יכול לרוץ. זהו. נגמר, מחלחל. לא יכול לנשום כאב עם תופת, והכדור התפזר לי בריאה, מסתובב לי בריאה. מי שלא יודע, קליע יוצא מהכלי חם אש, אדום, רותח. נכנסתי בתוך הריאה, שרף לי את הריאה, כאב עם תופת. עשיתי עוד כמה צעדים, ניסיתי לברוח לעשות איתו זיגזג שהכדורים. הוא מחזיק את היד, אני אנסה לעשות איתו זיגזג, בינתיים הוא מחטיא אותי. ואז התעקמה לי הרגל. ונפלתי ברצפה. כמה שמירות השם שם הרב? השם ישמור עליך, יתגדל ויתקדש על הרבה. כל שמירת הברית, שבת, ציצית. שבת, השם ישמור עליך. שבת, שין, שבת, בברית, תו, תבילים. השם ישמור עליך. שמור על השבת. תשמור עליך. כי יש מרה שבת, וישמרני. אדוני, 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 אדו
כל אחד יפי מה שהוא יכול. יאללה לפשפש חברים. נחשוב שם חמישי היום, הייתם הבינו את היציאה עם הרב מנחם, זיכה אותנו, הדבר הכי טוב שיש. יאללה לפשפש. יציאת. אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף, דוד ושלמה. הוא יברך את אלון בן מרים. אלון. הרב, איפה מרים בצד? הרב, אדיר מאיר בן גאולה שמת באופנוע עם מאיר. אתה... אדיר מאיר בן גאולה. אדיר מאיר, נכון. שמת עם האופנוע, הרב. שמת עם האופנוע, היינו אצלו בשיבה, לא עלינו, לא עליכם. נפטר, בשם טוב ובשר, רוח אדוני, תניחנו בגלל זה. אמן! הרב, יש לכבוד הרב כל יום שישי, 1,000 משפחות שמקבלים חלות, 1,000 חלות, 250 נפשות, בשר, יין, דגים, יתומים ואלמנות שאין להם מה לאכול. כל מי שיתרום לסלי מזון של הבשר והלוואי מקבל תמונה וגם תליתות ותפילין של כבוד הרב. לכבוד המשפחות שאין להם מה לאכול בשבת אחר מחלקים 1,000 חלות. אלף חלות, וכל מי שיתרום מקבל תליתות, תפילין, תמונות של הצדיקים של הרב עובדיה. עכשיו כל מי שירצה יקבל, וזה 1,000 משפחות שמקבלות, שאין להם בשר, דגים ויין, אין להם מה לאכול בשבת. הרב מחר בשידור ישיר ביוטיוב, אברכים לבני תורה. 14 נפשות, משפחות. משה, מה אם אתם כל שבוע? איפה הולך? מה שאם אתם כל שבוע הולך לרב? מה שאתה נותן כל שבוע לעילוי נשמת אדיר בן גאולה ושידור תורה. לא. לא. שיעור תורה. אני רוצה לתת גם לרב. לרב, אני אבטר את השיעור התורה. לא, לא, מה פתאום? מחלק את זה הרב. לא, אנחנו נעשה את הספר, רבנו, הוא יעשה את השיעור התורה. אני רוצה ספר, לעשות הרב עם השותף שלי. הנה, ביחד וגם המוזרים. אז אני אבטר את זה. אבל הרב, יש לי שנה לשלם את זה. הוא מביא 200 שקל לשיעור התורה. אין די, זה שלך. אני משלם את השקל בשבוע. איר, אני מטה לא משלם, אתה מביא 200 שקל כל יום חמישי. שמשמור עליכם אמן. אין בעיה, אין בעיה. שמשמור עליכם, ייתן לכם שפע. טוב, מחילה, 1,000 משפחות כל יום שישי בשידור ישיר ביוטיוב, בשר, דגים, חלות, יין, מי שרוצה שיעביר עכשיו את המחילה. 250 משפחות. אני אדבר איתך, אני אדבר איתך מה איך זה ומה עושים ושם יעזור. לא! תהיה בריא צדיק. הצדיק. לא תורמי פעם. 1,000 חלות, חלה עולה 5 שקל. לא תורמי פעם. אדוני, יש לך קבוע. תדל, חבוד כה. יש לך. קבוע רבנו, אני מוריד, אני רוצה שתדעו את האוכל של הבית, הסחירים. הרב, זה דוד שלי. מה שיש לי, אני מוציא. הרב, זה דוד שלי. כדי לשמוע שכל שבוע זה יהיה. הרב, זה דוד שלי, זה מוטי. אני חייב בשביל. חבר'ה, תורמים. הלוואי, יהיה לך זכות גדולה, הצדיק. הרב מנחם אדרי. כן. תהיה בריא רבי. זה 200 ליווי. השם ישמור עליכם. הרב שונא כסף, אבל... יוסי ביטן. תחלות למשפחה. הכל מחלקים, מה זה? זה לא נשמע, יוסי. אח שלו, יוסי ביטן. יוסי. בן אמא? בן מרים. בן מרים. אל מלא רחמים, ומרחם על כל בריאות אבו אחוז ויחמול ורחם על הרב. הוא ישב. הרב, קודם כל, קודם כל, קודם כל. כל החלות. הרב, הרב, סבתא שלי, סבתא שלי, הנשמה שלי. יפה מגן, בת ציפורה. הרב, יפה מגן בת ציפורה, הנשמה שלי. אלו נשמת. יפה מגן בת ציפורה. תמונה ותלית ותפילין. כיסוי לתלית ותפילין. הרב, זיכית אותי, אני אמרו שם בא לך. אמן. לעילוי נשמת יוסי ביטן. כן. חבר'ה, מי מחובר לרב ברלנד? יוסי ביטן, כן. לעילוי נשמתו. לעילוי נשמתו של יוסי ביטן, בן? בן
בן מרים. בן מרים, שנכתב בשם טוב בבית עולמו, רוח אדוני, תניחי לו בגן עדן. אני רצוי מרבן. שנשמור עליך. לא יודע מה אני, לא? לא, ככה, לא ידעתי. זה אח שלי, הוא נשא בצורה 27 שנה, השתחרר, הוא חוצה כאילו, עכשיו. לפני שנתיים, אחר הדברים יסתם. אתה לא הכרת אותו. יוסי הגרוזיני ביטו מבן שבע. אין אחד שלא הגיע, יוסי הגרוזיני ביטו. כן, יש תמונה רעש. הרב חנוכת בית כבר הנה עכשיו, הבאנו את הספרים, בטח בבקשה עכשיו קצת חנוכת בית, אתה חייב אני בחצי שנה יותר בבית הרב ואין לי חנוכת בית חבר'ה, מי שתרם לחלון יקבל תמונות דבר, מה? שם, שם, קבלת שם. דבר לידי. חבר'ה, מי נתן תרומה? חבר'ה, מי נתן תרומה ליתומים ואלמנות? אני, הרבה, גם הוא, גם אני. קח צדיק. קח צדיק. חבר'ה, מי נתן תרומה ליתומים ולאלמנות? מי רוצה הרב ברלנד, הרב עובדיה? אתה, לא? מה אתה אומר, אבל... חבר'ה, הרב ברלנד, הרב עובדיה... כמה שנים? חבר'ה, כל אחד יקבל אחד. צדיק, הרב חנוכת בית, אתה יודע שהוא נהיה רב. אם אתה יודע, לא יקבל. חבר'ה... שימו את הרב בית. חבר'ה, בעזרת השם, הקדיש, שקט, שקט, חבר'ה, הקדיש ולעילוי נשמת, כל הזכויות, כל הסידורים, כל התפילות, כל החלוקת בית, זכות רבי הבן ישראל, הרמב"ם הקדוש. רבי שמעון בר יוחאי, רבי מיטבל המסווה, רבי סדלי הקדוש, יגן עליו ויגיד את הקדיש לרבועה, לעילוי נשמת, להצלחה, 500 שקל. פעם ראשונה, התמונה שלו, כל הצדיקים, חברים, תמונה אחרונה, שתקדש לו את הבית, רבי סדלי, רבי שמעון בר יוחאי, רבי מיטבל המס, 200 פעם ראשונה, 200 פעם שנייה, חברים, כל הצדיקים בעזרת השם, לעילוי נשמת, לרפואה, להצלחה, זיווג הגבול, רפואה והצלחה להורים, מקבל את כל הצדיקים לבית. הבבא סאלי, רבי שמעון בר יוחאי, הרמב"ם הקדוש. הרב, זה שלי התמונה הזאת, של הרב עובדיה. פעם שלישית, חבר'ה, כל הצדיקים. פעם שלישית, יוסי זכה. תהיה בריא. הרב, חנוכת בית, דחוף, הרב. דחוף. לפני שאנשים הולכים. עכשיו, עכשיו עובדו, אף אחד לא הולך. אף אחד לא הולך. חנוכת בית. יש לי גשת פיצ'ו בשם? נמתנים. הרב. עוד הרב! אני אגיד לך משהו, אני חייבת להגיד לך. בסרסיה, אבל אני אגיד לך מה עושה את הפעמים. אני כל יום מאזינה לך בהשמונה עם האוזניות. כן. עכשיו אנשים, אתה יודע, מול קהל, כמו שאני מדברת איתם. הם לא מבינים, כאילו... השם ישמור עליהם. זה נגמר. כל יום אני פותחת איתך. חבר'ה, מי לא קיבל טלית, תפילין? כיסו לטלית, כיסו לטלית. לא, כל מה זה היה פלא. מה לפני עצמך? כיסו לטלית, כיסו לטלית. תודה רבה. שלנו באמת שמחה. אתם גרים ביחד? אני והוא ביחד. כן. אני לא יודעת, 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 א
יפרתי? עמוס! חבר'ה, אתה קיבלת, אתה נפיע את זה. עמוס! אתה קיבלת? כן, שלך, לא שלי. שלך, הבריאות, שלך. שלך. חבר'ה, להתאומים. יש פלטה, יש נורא. זה בריא. שואל עוד משהו? עוד הרב, מה עם איציק? אני מדברת איתו עד אחרי. קלטה? היי, כדאי אחת, כן. מוטי, תן לי להגיד. אני שכה, היה קיץ, חם. ואני קיבל אותו לחדר. לא רוצה לה, אני אומר, בוא לפה. עם ציציות, אני אומר, תוריד את הציציות, חלב. לא, לא. באמת, היינו בקשר, נשאול נש, חם, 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 אני מוטי מגיע, תגיד לה. הגיע, בסדר? כשאתה אמרת אמיר סעדה, אני הייתה עצמרמונת, הוא חבר טוב. כן, עברנו הרבה ביחד. נכון שהוא דומה ללעמוס? נכון. הוא עבר בתקופה האחרונה, שהיא בתקופה... לא בפנים. שהיא ברב. בתקופה האחרונה, ארבע ניסות עזים. עכשיו גרו מזמן. האחרון זה היה מיטן, ברכב. אחלה בחור שבעולם. אחלה בחור. רגע, רגע, תן לי כמה דקות לדבר עם הרב. תן לי רגע כמה דקות עם הרב. בסדר, רק נסיים את זה, אז אני אשתה לברך את כולם. הרב, חנוכה בית, נסחות הרב. שפה יהיה, נסחות הרב. אבל אני רוצה שתזכו בקדיש רגע. רבי, יחלקו את זה עוד חמש דקות, אחים יקרים. חמש דקות שנגיד את הקדיש. לא ללכת, חמש דקות. לירן, אף אחד לא הולך, תגיד להם חמש דקות. מישהו יכול ללכת את הרב? אף אחד. הרב, יאללה, בקיצור. רגע, אז זה קדיש רגע, אני קדיש. אבא גדולה. אבא גדולה, לירן. אני קדיש. אדיר מאיר בן גאולה, הרב. הרב, אתה זוכר את אדיר, נכון? בטח, בטח. להנשמה של הרב. והשיעור הזה, תקדיש לו. חבר'ה, סידור לאישה או לאמא? לחינם. סידור לאישה או לאמא 40 שקלים. סידור או לאישה או לאמא. לאמא שלי הבאת לי. לאמא הבאתי מתנה. לאמא הבאתי מתנה. סידור לאישה או לאמא. מי רוצה, מי לא קיבל? חמש דקות. הרב, יאללה, הרב, בוא נריץ, בוא נריץ. הנה, אני מחלק להם. מה זה? מה זה? בבקשה. זה אתה ליף מספיק? מוטי, אתה לא אומר? מה זה אומר? מה זה אומר? קח תמונה של הרב. הרב, יאללה, בוא ניתן דברים הרב, הרב, סתכל עליי. אני רוצה איתך תמונה, הרב. אנחנו מפסיקים את השיעור גבוה לספר תורה מעכשיו, בעזרת השם שזה. הרב, ספר תורה מעכשיו. ספר תורה, אנחנו מבטלים. אמן. מבטלים? בעזרת השם נעשה חיילמין. בסדר? אמן. אני כל שבוע, אני נותן לו כסף. לשיעור, זה היה לשיעור, מה זה נותן לי? לשיעור עם הרב, אבל עכשיו... בבקשה, הרב, הרב, לשיעור עם הרב זה היה, אבל עכשיו זה היה לשם מפתורש. יאללה, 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 בוא ניתן ברוך, בוא. חברים, חברים! זה חלק את זה. חנוכת בית! אמא! חנוכת בית! כולם. הרב, בעמוד הראשון? כן.
מה עושים? רק לשבת, זה מאוד חשוב בישיבה שלך. רק הם מחלקים את זה, זה כבר מחולק. זה מחולק, הכי מקרים. כל אחד זה 2-3 דפים, סדר חנוכת בית. אמא! ואז נגיד הקדיש. חנוכת בית, קודם כל. זה מחולק כבר, זה מחולק. זה מחולק. בואי, תפתח לך, תפתח סיפור. אין לי, אני רוצה. הנה, תפתח. הרב, מפה אמר רבי זכיין. הרב, מפה אמר רבי זכיין. זה מפום? כן, זה ברית, זה רגע לא. כבוד הרב, מוטי בן גילה, ברכה, שיהיה לו שמחה ובן זכר. מוטי בן גילה, אמן, אמן, אמן! שיהיה לו בן זכר ובן זכר, אמן. כל הלב, אמן. מוטי בן גילה. אמן ואמן, כן, יהיה רצון. אמן. סידור, לאימא, 50 שקלים. בסדר, כולם יש להם את הסדר. חבר'ה, סידור לאימא או לאישה. הרב, תתחיל, הרב, זה לא ייגמר, תתחיל. סדר חנוכת הבית, אבל חשוב שיהיה לכולם. סידור לאימא או לאישה. פתחו את זה בבן, סדר חנוכת הבית. סידור לאימא או לאישה, 50 שקלים. אחי יקר, סידור. סידור לאימא או לאישה. זה פרק, אנחנו 50 שקלים. סדר חנוכת הבית. רגע, גימל. שיהיה כתוב לך את זה. 40 שקלים. אושר בן רבקה, משה בן רבקה, כולל שדה יגזור עליו אישה טובה, בית טוב, אמן. אמן. אמן ואמן. שלום בית, שמחה בעולם. אמן. דור בן יפה. דור היקר, איש שם אדוני ברוך מה תבדו למי רצון מפניך אדוני אלוהים ולמותם שיתמלא ברחמים על דור בן יפה, אני שאתה יגזור עליו אישה טובה בית טוב, תשובה שלמה לפואה וחיים אמן, זרות טובות וסורות טובות, אמן ואמן. אמן. בריאות איתנה, אמן ואמן. אמן. שמשמור עליך, אמן, תהיה בריא צדיק. הרב, תן בראש, הרב. יש, אני מתחיל. יאללה, תן בראש. יופי. עכשיו, זה לא מה שאני קורא לכולם, זה לא חדש משהו אחר. אז חשוב שיקראו. יופי. וינו אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננה, וינו אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננה. בשלושה מקומות הכהנים שומרים בבית המקדש, בבית הפתינס, בבית הניצוץ, בבית המוקד, בית הפתינס, בית הניצוץ, היו עליות ורובים שומרים שם, בית המוקד, כיפה ובית גדול. היה מוקף רובדים של אבל וזקני בית האב ישנים שם. מפתחות אז רבי אדם פרחי כהונה, איש כסותו בארץ. לא היו ישנים בבגדי קודש, אלא פושטים וקפלין, ונכינו אותם תחת ראשיהן. מתכסין בכסות עצמן. הראה קרי לאחד מהן, אני יוצא והולך לו במסיבה, הולך את תחת הבירה. והנרות דולקין מכאן ומכאן, עד שהוא מגיע לבית הטבילה, ומדורה הייתה שם, בית כיסא של כבוד. וזה היה כבודו, מצאו נעול, יודע שיש שם אדם. פתוח יודע שאין שם אדם, ירד וטבל עליו ונסתפק, ונתחמם כנגד המדורה. בא וישב לא יצא לאחר הכהנים, עד שהשערים נפטרים יוצא והולך לו. מישהו רוצה לתרום את המזבח, משקיף וטובל עד שלא יבוא הממונה. וכי באיזו שעה הממונה בא. לא כל העיתים שוות פעמים שהוא בא מקריאת הגבר, או סמוך לו מלפניו, או מלאחריו, הממונה בא ודופק עליהם והם פתחו לו. אמר להם, מי שפבל יבוא ויפיס, הפיסו זכה, מי שזכה. נטל את המפתח ופתח את הפשפש, ונכנס מבית המוקד לעזר ונכנסו אחריו. שתי אבוקות של אור בידם, ונחלקו לשתי כיתות, אלו הולכים באכסדרה דרך המזרח, ואלו הולכים באכסדרה דרך המערב, היו בודקים והולכים עד שמגיעים למקום שעושים לחביתים. הגיעו אלו ואלו, אמרו שלום, הכל שלום, העמידו עושה חביתים לעשו חביתים. מי שזכה לתרום את המזבח, הוא יתרום את המזבח, והוא אומרים לו, היזהר שמתיגע בכלי. עד שתקדש ידיך ורגליך מן הכיור, והרי המחתה נתונה במקצוע בין הכבש. למזבח במערבו של כבש, אין אדם נכנס עימו ולא נר בידו, אלא מהלך לאור המערכה. לא היו רואים אותו ולא שומעים את קולו, עד ששומעים כל העת שעשה בן קטין מוכני לכיור. ואין אומרים מגיע העת, כדי שידע ורגליו מן הכיור, נתן את המחתת הכסף ועלה לראש המזבח. ופנה את הגחלים אלך ואלך וחטא מן המעוקלות הפנימיות וירד. הגיע לרצפה, הפך פניו לצפון, הלך למזרחו של כבש כ-10 אמות. צבר את הגחלים על גבי הרצפה, רחוק מן הכבש, 3 טפחים, מקום שנותנים מראות העוף, ודישון מזבח פנימי ומנורה. ראו אחיו שירד והם רצו באו מיהרו וגידשו ידיהם, ורגליהם מן הכיור נטלו את המגרפות, את הצינורות ועלו לראש המזבח. האיברים והפדרים שלא נתעכלו מבערב, סונקין אותם לצדדי המזבח.
אם אין הצדדים מחזיקים סודרים אותם מסובבים אל הכבש, חילו מעלין ואפר על גבי התפוח, ותפוח היה באמצע המזבח פעמים עליו כ-300 קור, ורגלים לא היו מדשנים אותו מפני שהוא נוי למזבח, מימיו לא נתרצה לכהן מלהוציא את הדשן. חילו מעלין בגזרין לסדר אש המערכה, וכי כל העצים קשרים למערכה? הן כל העצים קשרים למערכה חוץ משל זית ושל גפן. אבל אלו רגילים במרביות של תאנה, במרביות של תאנה ושל אגוז ושל עץ שמן. סידר המערכה הגדולה מזרחה וחסידה מזרחה וראשי הגזרין הפנימיים היו נוגעים בתפוח. ורווח היה בין הגזרין שהיו מציתים את האליטה משם, בירו משם מעצי תאנה יפים. לסדר המערכה השנייה לקטורת, כנגד קרן מערבית דרומית, משוך מן הקרן כלפי צפון, 400 בעומת 50 גחלים. בשבת בעומד 8 צעים גחלים, ששם היו נותנים שני וזכרי לבונה של לחם הפנים, האיברים הפדרים שלא נתעכלו מבערם, מחזירים אותן למערכה, הצילו שתי המערכות באש וירדו באו להם ללשכת הגזית. אמר להם הממונה בו ואפיסו, מי שוחד, מי זורק, מי מדשן, מזבח פנימי, מי מדשן את המנורה ממעלה איברים לכבש, הראש והרגל ושתי הידיים, העוקץ והרגל, החזה והגירה ושתי דפנות, דפנות, קביים והסוליד והחביתין והיין הפיסו, זכה מי שזכה. אמר להם הממונה צורו, אם הגיע הזמן השחיטה, אם הגיע הוא אומר ברכי, מתיה בן שמואל אומר, בן כל המזרח, עד שהוא בחברון, והוא אומר אין. אמר להם צאו והביאו תלה מלשכת התלאים, והרי לשכת התלאים הייתה במקצוע הצפונית מערבית, וארבע לשכות היו שם, אחת לשכת התלאים, ואחת לשכת החותמות, ואחת לשכת בית המוקד, ואחת לשכת שהיו עושים בלחם הפנים. נכנסו ללשכת הכלים, והוציאו משם 93 כלי חסף ולזהב. השקו את התמיד בכוס של זהב, אף על פי שהוא מבוקר מבערב, מבקרים אותו לאור האבוקות. מי שזכה בתמיד, מושכו והולך לבית המטבחיים. מי שזכו מהאיברים, הולכים אחריו. בית המטבחיים היו לצפונו של המזבח, ועליו 8 עמודים לנסים, ועית של ארז על גבין, ואונקליות של ברזל היו קבועים בהן. 3 סדרים היה לכל אחד ואחד שבהן תולים, מפשיטין על שולחנות של שי שבין העמודים. מי שזכה בדישון מזבח הפנימי והמנורה, היו מקדימים 4 כלים בידם, הטני והכוז, ושתי מפתחות. הטני דומה לתרכב גדול של זהב, מחזיק קבין וחצי. והכוז זה דומה לכיתון גדול של זהב, שתי מפתחות אחד יורד לעמד השכי ורד פותח כיוון. בא לו לפשפש הצפוני ושני פשפשים היו לו לשער הגדול, אחד בצפון ואחד בדרום, שבדרום לא נכנס בו האדם במאה עולם, ועליו הוא מפורש על ידי חזקאל הנביא עליו השלום, ויאמר אליי אדוני, השער הזה סגור יהיה לו יפתח, ואיש לא יבוא בו, כי אדוני לא ישראל בא בו. והיה סגור, נתן את המפתח ופתר את הפשפש, נכנס לתא ומנתה אל ההיכל, עד שהוא מגיע לשער הגדול. הגיע לשער הגדול, העביר את הנגר ואת הפתחון ופתחו. לא היה שוחד השוחט, עד ששומע כל שער הגדול שנפתח, מריחו היו שומעים כל שער הגדול שנפתח, מריחו היו שומעים כל המגפה, מריחו היו שומעים כל העץ, שעשה בו קטין מוכני לכיור. מריחו היו שומעים כל גביני כרוז, מריחו היו שומעים כל החליל, מריחו היו שומעים כל הצלצל, מריחו היו שומעים כל השיר, מריחו היו שומעים כל השופר, ויש שומעים אף קול של כהן גדול, בשעה שהוא מזכיר את השם ביום הכיפורים, מריחו היו מריחים ריח פיתום הקטורת. אמר רבי אליעזר בן דגלי, עזים היו לבית אבא בהר מחבר, והיו מתעטשות מריח פיתום הקטורת, והיו מתעטשות מריח פיתום הקטורת. מי שזכה בדישון למזבח פנימי נכנס ונטל לתנא, וניחו לפניו היה חופן ונותן לתוכו, ואחרונה כיבד את השעה לתוכו וניחו ויצא. מי שזכה בדישון למנורה נכנס ומצא תנורות מזרחים דולקים מדשן את השער, ומניח את אלו דולקים מגומן מצאון שקבעו מדשנן, ומדליקן מן הדולקים, ואחר כך מדשן את השער. ואבן הייתה לפני המנורה והשלוש מעלות שעליה כהן עומד, ומטיב את הנרות והניח את הכוס על מעלה שנייה ויצא. יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אל רחום וחנון ורחמים, שיהיה חשוב ומרוצה לפניך לימוד שלמדנו בתורתך קדושה כריח ניחוח, ורוב רחמך מרובים תרחם על בעל הבית הזה ועל כל הקהל הקדוש הזה. אלירן לוי בן קרין ולקרין בת יפה, שבתחילת מואב נשגום בבית הזה יפתר עכשיו היה עשו תחילה בראש חלוקת הבית הזה בדברי תורתך קדושה, לייסד את הבית ולחנכו בדברי תורה
לכן בזכות תורתך הקדושה תברך את בעל הבית הזה אשר ישתדל ללמוד זה לאמא יקרה להם הולכות מביתם ברכות לעד ויהיה להם הבית הזה מוצלח ומבורך בכל מכל כל מי שמע בבית זה כל ששון וכל שמחה שקט בבטח ששון וזמרה עם הצבע ונשוא ירון והנחה אנא בכוח רוב רחמך יהיה עליהם סתרה צינה וסוחרה ותבטל מעלינו כל גזרות קשות ורעות ואומנה דמלכאי לעמי ניסים טעם להכין מן הבית הזה ומכל בתי העמר הבית ישראל כל מזיק וכל פחד וכל בעלה וכוח שמות הקדושים היוצאים סוכים לא יתייצב איש בפניכם פחדיכם ומורכם ייתן אדוני אלוהיכם על פני כל הארץ אשר תדרכו בה כאשר דיבר לכם ועין בית את דן השם הפסוק זה איש מרובי יצילו מכל רע לבעל הבית הזה ולכל בני ביתו ולכל ביתנו כל בית ישראל אחינו ויצליחם ונצליח בכל מעשה ידינו ידיהם יצליחו כולם ותצילם מכל רב לשני מרן אני מברכו מחנון שומר תומך מציל ישר פודה ברוב רחמך תקבל תחינתנו ותענה עתירתנו כי אתה שומע תפילת כל פה סלמן שמח סלמן ימינך סלמן תורתך סלמן קדושתך אמן ואמן יולי רצון אמרי פי ויגל לפלחנו לי צורי וגורלי קדיש בעזרת השם יתברך אבי חנניה צא הקדוש ברוך הוא לדגות ישראל לבקר אדום בעל המדור מצוות של מעזר החפץ למען צדקו תורה מיידים שלו עוד נוחות שמיים עוד נוחות שמיים רגע חבר'ה, מי עוד לא קיבל תלית ותפילין על העיתון? עוד נוחות שמיים עוד נוחות שמיים נעשו רגע עצמי מי שתרם באהבה לקחו, הכל בסדר חניק, מי שזה בעזרת השם, מי שמיים שמה ישראל, אדוני אלוהינו אדוני אחד אדוני אלוהינו, אדוני אלוהינו, אדוני מלך, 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 תורה מצוות של למען אדוני החפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר יתגדל ויתקדש שם רבם אמן בעל מעני מרחי מותה וימליך מלכותה ויצמח בוקנה ויקרף ושחל אמן חרפון וכן את יכול בית ישראל בעגלה בזמן קריב במרו אמן וישתבח ויתפר ויתרומה ויתנשא ויתעלה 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 על שמה דקודשה ברכו ואילה מכל ברכתה שירתה וישפחתה ונחמתה דאמרת בעלמא ואימרו אמן על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיון ועל כל תלמידי תלמידיון דאסתי פה ראיתם ותשתעתי ואתרעתם ובכל אתר ואתר ילדה ולא נוכן חינה וריזדה ורחמה מן קודם ומראה שמיה ורעב אם הוא אמן ושל אמר הבא מן שמיה חיים וסבר וישועה ונחמה ושזבר רפואה גולה וסטפה וכפרה ורווח והצלה לנו נוכן אבו ישראל ואם הוא אמן זה שלום אם הוא אמר וברכם על יעשו שלום ולמר על כל ישראל ואם הוא אמן ערכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד מבורך לעולם ועד שתברך את כולם לחיים טובים ומאושרים אמן.